עכשיו אנחנו נתחיל בעצם את תחילת ההרצאה מספר 6, שזה CMOS Digital Logic. בגלל הנושא הזה של חנוכה שבוטלה ההרצאה ותרגול הקדים, החלטנו לשים את התרגול של זה בעצם לפני השיעור, לא בגלל שרצינו, אבל זה היה יותר טוב מאשר לעשות את הדחיפת עומס לפני. אז אתם אמורים פחות או יותר להכיר את הדברים, אבל יש פה גם קודם כל כמה קונספטים להוסיף. בסופו של דבר זה לא יותר מדי מסובך, אבל זה מאוד חשוב. אוקיי, אז בעצם בהרצאות האחרונות למדנו על האינברטר CMOS וכל מה שקשור לדחיפת עומסים וכל מיני דברים כאלה עם האינברטר הזה, אבל בעיקר ניתחנו על כל צדדיו את האינברטר הזה. בטח אתם אומרים, מה זה קורס על אינברטר? אז בעצם היום מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את האינברטר הזה ומרחיבים אותו ללוגיקה שלמה, שבעצם היא לוגיקה אוניברסלית שמאפשרת לכם לפתור, לממש כל פונקציה בוליאנית שהיא. בעצם אם אתם הולכים אחורה לדברים שלמדתם במערכות ספרתיות או במבוא למחשבים, אז אחרי השיעור הזה אתם בעצם, כאילו לא תדעו אולי איך כי זה קצת יותר מדי אזוטרי, אבל בעצם יש לכם את כל הכלים לבנות מחשב, אוקיי? אחרי ההרצאה הזאת. זה נשמע כאילו וואו, אבל אני זוכר שפתאום שמתי לב אחרי איזשהו שיעור שלמדתי ספרתיים, שאחרי שלמדתי איך לבנות כל שער שהוא בסימוס, בעצם ידעתי איך לבנות מחשב מההתחלה עד הסוף, אני יודע בדיוק מה הטרנזיסטורים האלה שיש בפנים, ואתם כבר יודעים איך מייצרים טרנזיסטור, אז באמת זה מה שקורה. בהמשך הדברים, מן הסתם, יש פה הרבה טריקים וטיפים ועניינים נחמדים, נדבר עליהם במשך השבועות עד סוף הסמסטר, ואז מבוא ל-VLSI, ניכנס לעוד כל מיני דברים שקשורים לזה, ואפשר לעשות עוד תארים רבים רק על הנושאים האלה, אבל בעצם את הרוב, את ה-90% של באמת הלוגיקה הדיגיטלית, אתם תדעו אחרי זה. אז יש פה הרבה דברים בהרצאה. שימו לב, מי שחוזר על הקורס הזה או כל מיני דברים כאלה, בעצם שני הפרקים האחרונים לא עשינו אותם עד כדי כך מורחבים במסגרת הקורס הזה. היינו עושים את זה אם הספקנו במבוא ל-VLSI, או שפשוט גיליתי שלא למדו את זה אף פעם. אז בעצם 6.4 ו-6.5 פה זה פרקים במרכאות חדשים. לימדתי אותם סמסטר שעבר, אבל קצת פחות מורחב. אוקיי. אז אנחנו מתחילים באמת, כמה פרקים הראשונים פה, אני צריך לעבור עליהם די מהר. הם סתם קונספטים בסיסיים שגם ראיתם בתרגול, אבל זה דברים שהם מוסברים ממש בצורה מוערכת, אז אל תחפשו יותר מדי שאלות, כי לא צריכות להיות יותר מדי שאלות. אז בעצם נתחיל בזה שיש תמיד קלסיפיקציה של דברים, ועכשיו יש לנו את קצת יותר מידע לדבר על קלסיפיקציה. אז קודם כל בלוגיקה מדברים תמיד על לוגיקה sequential וcombinational, combinatorial. מה ההבדל ביניהם? הcombinatorial זה פשוט יש לנו אינפוטים שנכנסים לתוך מערכת, ועל פי האינפוטים יש לנו טבלת אמת ומקבלים אאוטפוטים. וכל עוד יש אינפוט מסוים על הכניסה, נקבל אאוטפוט במוצא. כמו אינברטר, יש 0 בכניסה, נקבל 1 במוצא, יש 1 בכניסה, נקבל 0 במוצא. לעומת זאת sequential, זה אומר שיש לנו גם איזה שהם יחידות זיכרון, ואז המצב של המוצא הוא לא רק תלוי במה שעומד כרגע בכניסה לשער, אלא גם במה שהיה המוצא הקודם. אוקיי? יש פה איזשהו סוג של משוב פנימי. כרגע, כל מערכת בעצם שאתם כמעט מגיעים אליה בסופו של דבר, זה בנוי דווקא על החלק הזה, אבל כמו שאתם רואים, החלק עיקרי שלו זה ה-combinational הזה, או ה-combinatorial. אז אנחנו אולי נגיע בקורס הזה, אולי לא, מאוד בטכנולוגי ו-CPU וכאלה מדברים על דברים כאלה, אבל בינתיים לא נדבר כל על הזיכרונות ועל הדברים האלה. אז אנחנו מדברים על ה-combination. בסדר? זה מה שאנחנו מדברים, ובהרצאה הזאת אנחנו אומרים איך מייצרים את זה באמצעות static CMOS. זה השם של המשפחה הלוגית. שנדבר עכשיו בשיעור הבא, הזה והשיעור הבא, וזה בעצם מה ששולט בעולם המימוש הדיגיטלי כבר בערך 30 שנה. Okay. עכשיו אמרתי הרגע static CMOS,
ויש את המילה הזאת סטטיק, וצריך להבדיל בגלל זה בין סוגי משפחות לוגיות סטטיות לעומת דינמיות. אוקיי? מה ההבדל ביניהם? הסטטי, מה שזה מוגדר, שבכל זמן שאני לא אדגום את המוצא, יהיה את הפונקציה של הכניסה. בסדר, יש את ה-TPD שבזמן הזה המידע מלוכלך לצורך העניין, אבל ה-TPD הזה הוא מאוד מאוד קצר, ובכל זמן אחר, כל עוד עברתי את הטרנזיינט הקטן הזה, יהיה לי את המידע הנכון במוצא. אוקיי? וזה נורא טוב. הדרך שאנחנו משיגים את הדבר הזה, אוקיי? זה על ידי, בדרך, כאילו לפחות בסימוס, זה על ידי לחבר את המוצא בכל המצבים החוקיים, לחבר את המוצא לאחד הספקים, ל-VDD או ל-Ground, דרך איזשהו מסלול עם התנגדות נמוכה. נכון? מה זאת אומרת? לקחתי את האינברטר שלי, שמתי בו נניח אחד בכניסה, וזה אומר שהדבר הזה היה התנגדות מאוד מאוד קטנה, זה היה התנגדות גדולה, ואז המוצא היה מחובר לגראונד ממש חזק. אם נכנס פה איזשהו רעש ושינה את הדבר הזה שלא יהיה בגראונד, נתן לו איזה ספייק, מה יקרה שנייה אחרי שהספייק הזה יעבור? הוא יתפרק חזרה לגראונד. זה מצב סטטי, זה מצב טוב, לא משנה מתי, אני אבדוק, אני אסתכל עם סקופ מה יש פה, ואני אראה את האפס הלוגי הזה שאני מצפה לראות. בסדר? זה סטטי. אז מה זה יכול להיות דינמיק? מישהו יכול לנחש? מעבר? לא, לא, כי המעבר הזה, המעבר, הטרנזיינט הזה זה משהו פרזיטי, מאוד מאוד קצר לצורך העניין, ובלונג רן הוא כאילו לא קיים. אוקיי? אז מה עוד יכול להיות דינמיק? זה סוג של שער הדינמיק, שאנחנו מתכננים אותו בשביל להיות דינמיק. מישהו יכול עוד לנחש? אבל זה קשור למעבר. הדינמיק הזה זה משהו שאני בא ואני לוקח, לצורך העניין אני יוצר איזשהו אינברטר כזה, שאני לוקח את הקיבול הפרזיטי, אני שם עליו למשך זמן מסוים את המוצא שלו, ואז אני מנתק נגיד את השער הזה ונותן לזה להתפרק לגראונד. אז מתי אני יכול לבדוק מה שיש שם? רק באיזשהו זמן מסוים שהוא מוגדר פה חוקי. אוקיי? זה שער דינמי, הוא קוראים שם תופעות דינמיות, ואז רק זמנים מסוימים זה חוקי. לקראת סוף הקורס אנחנו נלמד שערים דינמיים ולמה הם יכולים להיות הרבה יותר מהירים מסימוס, אבל יש להם מלא מגבלות והם מסובכים כי רק זמן מסוים המידע הוא טוב. אוקיי? לא קשור לשער אור, זה סוג של כל השערים. יש גם אור ונור ומנד וקסור ומה שאת רוצה. A פלוס B כפול D. בסדר? אוקיי. בכל מקרה, בסטטים, בדרך כלל, ולמה אחת הסיבות שהסטטי מאוד שולט? מה ראינו? שבמצב היציב, היה לנו עכשיו, עוד פעם, היה לנו נגיד אחד בכניסה, זה היה פתוח וזה היה סגור, ואז מה היה אחרי שהקבל הגיע למצב שלו שיש עליו אפס, מה היה הזרם הסטטי? בסימוס הזה, דיברנו על זה הרבה, מה היה הזרם הסטטי? אפס, נכון? ולכן זה מוביל לצריכת הספק נמוכה. אוקיי? בעיקר עם האלפא הזה, כמה פעמים שזה נפתח ונפרק, הוא נמוך, אז בכלל צריכת ההספק נמוכה. לעומת זאת, בדינמי אנחנו יכולים להגיע ונראה את זה לדברים יותר מהירים ויותר קטנים, רק מה? הם מוגדרים שצריכת ההספק שלהם חייבת להיות יותר גדולה מסימוס, כמו שנראה בהמשך. שוב פעם, בשיעור הזה, אחרי המשפט הבא, אנחנו לא נדבר יותר על דינמי, רק על סטטי. דינמי רק נדבר בהרצאה הבאה, בעוד כמה שבועות. אוקיי. אז עשינו קלסיפיקציה ואמרנו שסימוס, משפחה לוגית שנקראת סימוס, שהיא גם נוצרת בטכנולוגיית סימוס, או סטטיק סימוס, או קומפלמנטרי סימוס, זה מה שנדבר בשיעור הזה, והוא, זה סוג של סטטי, זה ממש שערים קומבינטוריים. בסדר? אוקיי. אז עכשיו מה המבנה שלו? המבנה שלו יש לו פול אפ ופול דאון. הגדרנו כבר מה זה פול אפ ופול דאון. פול אפ זה איזושהי רשת שהיא מאפשרת להוציא את הרייל הגבוה, את VDD, החוצה. הפול דאון זה רייל שמאפשר לפרוק את המוצא ולהביא את האפס החוצה. בסדר? אוקיי? אם דיברנו על שער סימוס פשוט, על אינברטר סימוס, אז מה ראינו? הפימוס הזה, הוא היווה כולו את רשת הפול-אפ. הוא אפשר למוצא להגיע לאחד. לעומת זאת, הפול-דאון זה היה שער אנמוס. אוקיי? הוא אפשר לאפס להגיע החוצה. נורא נוח שאתם תעשו ניתוחים של סימוסים,
לפרוג, להפריד דברים לפול אפ ופול דאון ולהתייחס אליהם בנפרד. חשוב מאוד בסימוס שהדברים האלה הם קומפלמנטריים. אוקיי? מה זאת אומרת? כשאני מכניס פה כניסה חיובית, אני שם מדובר על הפוך, אבל לא משנה. נגטיב. בסדר? כשאני שם פה 0, או zero value to the input, מה זה עשה? זה פתח, בקיצור, לא משנה, יש פה התבלבלות בשקפים, בשקף, לא שמתי לב, אבל זה אמור להיות בדיוק הפוך. הציור הבא הזה מתאים לזה. בסדר? אז הפוזיטיב value, האחד פה, פתח את זה, אוקיי? וסגר את זה. אוקיי? והנגטיב, האפס, פתח את זה וסגר את זה. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר לנו בגדול? כשאני שמתי משהו פה, נגיד אחד, אז זה גרם לפול אפ להיות מנותק, ולפול דאון להיות קונדקטינג, להיות מזרים. לעומת זאת ששמתי 0, זה גרם לזה להיות פתוח ולזה להיות סגור. הייתה בדיוק תופעה הפוכה, קומפלמנטרית, משלימה. אף פעם לא קרה שפתחתי את הפול אפ ואת הפול דאון באותו זמן, או שסגרתי את שניהם באותו זמן. נכון? שני הרשתות האלה באינברטר היו קומפלמנטריות. וזה נורא נורא חשוב לנו. בגלל זה קוראים לזה complementary MOS, או complementary CMOS וכו'. אוקיי? וזה מה שאנחנו תמיד ננסה לעשות. אנחנו נבנה שערים לוגיים שתמיד יהיה לנו פול-אפ ופול-דאון שהם פועלים בדיוק בצורה משלימה אחת לשני. כשאנחנו רוצים אחד בחוץ, נפתח את הפול-אפ. כשאנחנו רוצים אפס בחוץ, נפתח את הפול-דאון. השני חייב להיות סגור. מה היה קורה אם הייתי פותח את שניהם ביחד? אז היה פה זרם קודם כל סטטי לא טוב. ודבר שני, מה היה V-out? הוא היה איזשהו סוג של מחלק מתח. בעצם הייתי צריך לרשום את ה-VSG פה ואת ה-VGS פה ואת ה-VDS פה ואת ה-VSD פה ולרשום ID של זה שווה ל-ID של זה ולראות מה יוצא לי ה-V-out שמתאים לנקודת העבודה הזאת, נכון? זה היה יוצא איפשהו באמצע, נכון? איזשהו VM כזה. אז זה לא היה 0 וזה לא היה 1, זה היה איפשהו באזור הרעש כנראה. נכון? באזור הלא טוב. סבבה? אסור לנו שיהיה מצב כזה. בסימוס אנחנו רוצים כל הזמן שאו אחד יהיה פתוח או השני יהיה פתוח, אף פעם לא שניהם ביחד. זה עיקרון של לוגיקת סימוס. ברור? זה עקרוני כי נלמד בהמשך לוגיקות שהן שונות מזה. אוקיי, אז בואו נפתח את זה מעבר לכך. מה שנעשה, נכניס N אינפוטים, N זה הפאנין שלנו, נכון? נקבע לפי בעצם הפונקציה הלוגית, נשים את ה-N אינפוטים מצד אחד על איזשהו רשת של פול-אפ, מצד שני על איזושהי רשת של פול-דאון, אוקיי? ובגלל שהן משלימות, רק אחד מהם יהיה פתוח כל פעם. כשאנחנו רוצים להוציא אחד החוצה, הפול-אפ יהיה פתוח והפול-דאון יהיה סגור. כשאנחנו רוצים להוציא אפס החוצה, הפול-אפ יהיה סגור והפול-דאון יהיה פתוח. ובסופו של דבר נצליח להשיג מוצא מתאים לשני המקרים. כן. עוד פעם, אמרתי את זה לפני כמה שיעורים, אם אני אומר פתוח או סגור, אני לא מתכוון לאופן סרקט ושורט סרקט, אני מתכוון למזרים זרם או לא מזרים זרם, אז נא לא להתבלבל, נא להסתכל ולהשתמש באינטואיציה. ירוק אומר שמזרים פה זרם, בסדר? אז או שתמיד אחד מהם יהיה מחובר לרייל והשני יהיה מנותק מהרייל. יהיה התנגדות נמוכה פה והתנגדות ענקית פה. בסדר? תמיד. אף פעם לא שניהם יהיו או התנגדות גבוהה או התנגדות ענקית. כרגע. לא. אז זה מה שאני אומר, בסימוס לא יכול להיות מצב ששניהם מזרימים איזשהו זרם. אחד חייב להיות בנתק לגמרי, והשני חייב להיות בקצר לגמרי. זה העיקרון של סימוס, זה הגדרתי לך עכשיו, זה חייב להיות. אם לא, זה לא סימוס. בסדר? בטרנזיינט יכול להיות כל דבר. בסופו של דבר, המצב, אמרתי גם בהקדמה לזה, יש זמן של טרנזיינט, אבל הוא אפסי לעומת כל החיים. במצב סטטי, אחרי שהגיע למצב סופי, אין מצב ששניהם פתוחים או שניהם סגורים. בסדר? אוקיי. אז עכשיו אנחנו רוצים לבנות אותם. איך אנחנו בונים את הדברים האלה? בסדר? אז צריך להסתכל עוד פעם על משהו שהסתכלנו בעצם בשיעור הראשון. אוקיי?
יש לנו NMOS ויש לנו PMOS, זה סך הכל סוג של מתג, אוקיי? כשה-NMOS הזה, כשאנחנו שמים פה אחד, כאילו כשאנחנו שמים פה VDD, מה קורה? הוא מזרים זרם. כשאנחנו שמים פה 0, אז הוא בנתק, אוקיי? ובדיוק הפוך מזה, קומפלמנטרי מזה, יש לנו את ה-PMOS, אוקיי? ה-PMOS הזה, כשאנחנו שמים פה 0, ואז יש לנו VDD כאן, יש לנו זרם. כשאנחנו שמים פה VDD, אז יש לנו נתק. בסדר? ברור לנו הדבר הזה. אוקיי. ולכן אנחנו צריכים ליצור את התגובה המשלימה שנותנת לנו את אותם דברים. וזה מעניין מאוד. בואו נסתכל על NAND ו-NOR. אוקיי? NAND זה A כפול B גג, NOR זה A פלוס B גג. מעניין מאוד שה-A כפול B גג הוא שווה בדיוק ל-A גג פלוס B גג. אוקיי? שימו לב, קרה פה משהו נורא מעניין, יכולתי להזיז את העיגול כאילו להתחלה, כנ"ל פה. A פלוס B גג שווה A גג כפול B גג. אוקיי? אם אני מסתכל על הפונקציה הזאת, מה אני רואה? אני רואה שהכניסות פה הן בלי גגות, ומעל הכל יש גג. לעומת זאת, בצד ימין, יש לי כניסות עם גגות, A וה-B שניהם הפוכים, אוקיי? שזה מזכיר לנו את הכניסה לפימוס, אבל אין גג מעל הכל. אותו דבר אם אני מסתכל פה, פה יש גג מעל הכל, אבל אין גגות מעל ה-A וה-B. פה יש גג מעל ה-A וה-B, אבל אין גג מעל הכל. ושתי הפונקציות האלה שוות. מעניין. אוקיי, בוא נראה. הדבר הזה הוא בדיוק, זה היה בדיוק דה מורגן מה שכתבתי, ודה מורגן יודע להפוך כל פונקציה נתונה מצורה כזאת, שיש לנו גג מעל הכל, לצורה כזאת שאין לנו גג מעל הכל. ואם תעשו איזה שהם פיתוחים של דה מורגן, שאני בטוח שתעשו הרבה בהמשך לשיעור הזה בעצם, שכל פעם שהיה גג בתוך הפונקציה הבסיסית כמו פה, כשתעשו את הדה מורגן, יעלם הגג, זה הפוך. כל פעם שלא היה גג, יופיע גג על אותה כניסה. אוקיי? וזה מה שאנחנו נעשה. אנחנו ניצור את הפול אפ. בסדר? מי שירצה ליצור לנו את האחד, זה יהיה בצורה כזאת שאין את הגג מעל. מי שירצה ליצור לנו את האפס, זה יהיה עם הגג. אז כל הזמן נעשה דמורגן כדי ליצור את הפול אפ ופול דאון, וגם נלמד עוד מעט טריק שלא צריך אפילו לעשות את הדמורגן. אבל כדאי בכל מקרה. כדאי בשביל לבדוק את עצמנו, מה שנקרא sanity check. לבדוק שלא טעינו בדרך, וזה מוודא שלא עשינו טעות טיפשית, שעדי מסתכל בבדיקה של המבחן, אומר, יכולתם לבדוק את זה על ידי לעשות דמורגן ולא ליפול בפח, ואז מוריד יותר נקודות. בסדר? וגם אתם בטוחים שאתם צודקים. אוקיי. אז פה כתבתי באינטואיציה שלנו, הגיוני לנו להשתמש באיזה, במה בשביל פול-אפ ובמה בשביל פול-דאון? פולה פימוס, פול דאון אנמוס, נראה לנו הגיוני, אבל האם יש לנו סיבות יותר אמיתיות לזה? אז בוא נראה, כי יש פה איזושהי תכונה של מוספט, שבעצם מהשיעור הזה והלאה, כל הזמן נשתמש במושג הזה, מי שיתבלבל עם זה, יתאה בכל דבר שהוא יעשה, כי זה משהו שאני ואיתמר מתים להגיד אותו, מתים להגיד את המילה הזאת, למילה הזאת אין שום משמעות אם אתם לא מבינים מאיפה זה בא. אוקיי? וזה נקרא strong ones ו-strong zeros. אנחנו כל הזמן נגיד לכם, זה העביר 0 חזק, 0 חלש. 1 חזק, 1 חלש. אם אתם תבואו ותחברו לי שני טרנזיסטורים, תגידו, זה העביר 0 חזק, זה העביר 1 חלש, לכן 0 ניצח, אז זה יוצא 0. מה שאמרתי עכשיו, אתם תראו את זה אחרי השיעור הזה, ותגידו, מה שעדי אמר עכשיו טיפשי, וזה נכון, אבל זו תשובה שאני שומע כל הזמן מסטודנטים עם טעויות במבחן. אז תבינו את השקף הבא, ואני חוזר על זה בעוד כמה שקפים עוד פעם, כדי להבין מה הכוונה שאני אומר 0 חזק או 1 חזק. אוקיי. אז בואו נסתכל על זה. לא סתם הכנסתי את השקפים האלה פעמיים, הוספתי אותם אחרי כמה שנים של טעויות של סטודנטים. בסדר, אז נניח שאנחנו לוקחים את הפימוס של האינברטר שלנו בפול-אפ. זה בערך דומה לפימוס שלנו. יש לנו 0 מחובר לפימוס, זאת אומרת זה S, זה D וזה G, נכון? זה אומר ש-VSG שווה VDD, אוקיי? ויש לנו, פה יהיה לנו נתק כנראה, ופה יש לנו את הקבל הזה במוצא. מה קורה? אנחנו רואים ש-VSG הזה הוא שווה ל-VDD. שווה ל-VDD לא כתלות בשום דבר שתלוי בזמן. לא תלוי ב-V-out נגיד שנטען או כל מיני דברים כאלה. VSG שווה ל-VDD. למה זה חשוב לנו?
זה אומר שהפימוס הזה, הוא, יש לו צ'אנל, הוא מזרים זרם, ולא רק זה, הוא מזרים זרם עם אוברדרייב מקסימלי. אוברדרייב זה VGS מינוס VT, כן? זה אוברדרייב שלו מקסימלי, שווה VDD מינוס VT, כל הזמן. מה בעצם גורם לפימוס לא להגיע לאינסוף, לקבלה פה, לא לטען עד אינסוף? למה הוא נעצר פתאום באיזשהו מקום? כי VDS מגיע לאפס בסוף, נכון? כשזה מגיע ל-VDD, VDS שווה לאפס, יש לנו את ה-VDS שלנו פה, נכון? VDS שווה לאפס, אז IDS שווה לאפס, נכון? אבל מה שגרם לנו לדבר הזה, שפה היה לנו VDD בסך הכל, אז כשזה מגיע ל-VDD, יש הפרש מתחים לאפס, הצינור שלנו מפסיק למלא את הבריכה, כי זה הגיע למקסימום. בסדר? אז הוא לא ממלא אותו עד שזה מגיע לירח. בסדר? אבל זה לא קשור כהוא, זאת אומרת, היינו על מקסימום עוצמה בתוך הצינור שמילאנו את הבריכה, נכון? במשך כל הזמן שמילינו את הבריכה. זה לא הלך ונהיה חלש בגלל שנוצר לחץ בבריכה או משהו. בסדר? זה מעולה. אנחנו רוצים לטעון עם מקסימום העוצמה שלנו, והפימוס נותן לנו את הדבר הזה. כי ה-S פה וה-G פה, והוא לא קשור ל-out. אוקיי? וזה מה שטוען לנו את זה. זה נקרא strong one. כשאני אומר strong one, זה אומר שאני טוען א', המצב הסופי שלי הוא V out שווה VDD. אוקיי? מה שעוצר אותי זה ש-VDS הגיע ל-0, ולא זה ש-VSG הגיע למצב שאין תעלה. יש תעלה גם בסוף. מה המצב של הטרנזיסטור בסוף התהליך? לינארי, נכון? יש שם תעלה. זה לא שהוא מגיע לכיתאון. ואם אני שואל אתכם, במבחן כותבים לי כיתאון, זה טעות. הוא לא הגיע לכיתאון, הוא מפסיק להזרים זרם כי אין מפל מתחים על המוצא. ודבר שני, הוא טען את זה עם אוברדרייב מקסימלי. עם V אוברדרייב שווה ל-VSG מינוס VT פימוס שווה ל-VDD מינוס VT פימוס. בסדר? זה המקסימלי שיכול להיות. והוא לא קשור לכלום. לעומת זאת, מה יקרה אם אני אעשה את אותו דבר עם NMOS? וזה יסביר לכם למה קשקשתי לכם עכשיו 5 דקות על דבר שהוא כביכול טריוויאל. אוקיי? אותו דבר. החלפתי את הפימוס ב-NMOS, נכון? אבל ה-NMOS עכשיו נפתח במה, באיזה מתח? אם אני אשים פה 0, מה יקרה? ה-NMOS לא יעשה כלום. אז אני צריך לשים פה מה? VDD, נכון? אוקיי. איפה ה-S ואיפה ה-D של ה-NMOS? זה S וזה D, ולכן זה VGS. אוקיי? מה אני רואה פה? ש-VGS עכשיו הוא שווה ל-VDD מינוס V-OUT, נכון? שימו לב, הוא לא שווה ל-VDD, נכון? בתחילת התהליך, ב-T שווה ל-0, שווה ל-VDD. מעולה. אבל הטרמינל הזה זה V-OUT, הוא V-OUT של T, הוא משתנה בזמן. ככל שאני טוען את המוצא שלי, הוא עולה. אז מה קורה? האם זה מגיע ל-VDD? האם זה מגיע לירח? מה קורה? כשזה מגיע ל-VDD מינוס VT, אז מה קורה? אז VGS שווה ל-VDD, שזה ה-V של ה-G, מינוס VDD מינוס VT, שווה ל-VT. מכאן נובע? קאט-אוף. נכון? אם זה VT, כאילו, אם זה עוד אפסילון פה, VT פלוס אפסילון, אז זה יהיה כבר בקאט-אוף, נכון? קטן מ-VT. זאת אומרת, מה שקורה, אני טוען את הבריכה, טוען את הבריכה, טוען את הבריכה, זה מגיע לאיזושהי נקודה שהיא פחות ממלאה, וזה מפסיק לטעון אותו. למה? כי יש שם החור, חור כזה שמשחרר את הלחץ, שהמים נשפחים מעבר לצד. פלוס זה אחד. שתיים, מה ה-V אוברדרייב פה? הוא VGS מינוס VT שווה ל-VDD מינוס VDD מינוס VOUT מינוס VT, נכון? זה יותר קטן מ-VDD מינוס VT. זה הולך וקטן ככל ש-VOUT גדל. VDD, מה עשיתי? VDD מינוס VOUT מינוס VOUT מינוס VT. בסדר? בקיצור, הוא גם, ככל שאני ממלא את הבריכה יותר, הצינור ממלא יותר לאט, וגם
ככל ש... כשאני מגיע ל-VDD מינוס VT, הבריכה מפסיקה להתמלא. זאת אומרת, NMOS הוא גרוע בלמלא בריכות. אז לא כדאי למלא את הבריכה עם NMOS. לא כדאי לטעון לאחד עם NMOS. מה כדאי לעשות? עם PMOS. מעולה. זה נקרא weak one. זה אחד חלש. בסדר? אוקיי, אפשר להראות אותו דבר עם pull down. אם אני לוקח את ה-NMOS שלי ואני מנסה לפרוק את המוצא. איפה ה-D ואיפה ה-S? זה D וזה S. אז איפה VGS? כאן, נכון? VGS שווה ל-VDD. לא תלוי ב-VOUT. זאת אומרת, V overdrive שווה ל-VDD מינוס VT. נכון? קבוע. לא תלוי ב-VOUT. וזה מעולה. מה יהיה המתח סופי? VOUT באינסוף? אפס. למה? כי VDS הגיע לאפס, לא בגלל ש-VGS הוא קטן מ-VT. בסדר? ולכן אפס, סליחה, NMOS, הוא דוחף מה? אפס חזק. הוא טוב בלפרוק. מה קורה אם אני שם את ה-PMOS שם? זה ה-S, נכון? לכן זה VSG. VSG שווה למה? ל-V out. בהתחלה זה שווה VDD, מעולה. אבל באיזשהו שלב, מה קורה? זה מגיע ל... ל-VT, נכון. זאת אומרת, V out באינסוף שווה ל... VT. זאת אומרת, הוא לא מצליח לפרוק את זה עד הסוף, וגם V overdrive, V overdrive שווה כל הזמן ל-VDD מינוס V out מינוס VT. וזה לא טוב. אוקיי? זה לא טוב. שאמרתי זה לא נכון, לא משנה. שווה ל-V out מינוס VT. לא חשוב. כתבתי משהו לא בסדר. זה לא חשוב. בסדר, הבנתם למה זה, אז מה המסקנה שלנו? יפה מאוד. PMOS טוב לטעינת קבל, זה נותן לנו אחד חזק. NMOS טוב לפריקת קבל, נותן לנו אפס חזק. הבנתם שאני אומר חזק וחלש מה זה אומר? זה לא אומר אבסולוטית. NMOS לא יודע לדחוף אחד. הוא יודע, אבל לא טוב. אוקיי? אם אני שם לכם NMOS שמנסה לטעון קבל, האם הוא לא יעשה כלום? יעשה משהו. תזכרו, אתם תמיד יודעים לרשום את ה-VGS ואת ה-VDS ולדעת מה הוא דוחף. בסדר? שאלות לגבי זה. יופי. אז עכשיו אנחנו יודעים את דה מורגן, ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות דה מורגן ככה שאנחנו משתמשים בפימוסים בפולאפ ואנמוסים בפולדאון. אנחנו רק צריכים לדעת איך אנחנו מייצרים את הפולאפ והפולדאון. אז זה מה שנעשה עכשיו בעצם. אוקיי? יופי. אז אני מזכיר לכם רק מושג שנקרא אוניברסליות. מה זה אוניברסליות? יפה מאוד. אוניברסליות אומר שיש לי סט שערים סופי שאיתו אני יכול לבנות כל פונקציה באותו האלגברה, ובאלגברה בוליאנית אני בסך הכל צריך NOT, AND ו-OR. או, האם, או NAND ו... נכון. אם יש לי NAND, אני בזמנו במערכות ספרתיות בניתי NOT, AND ו-OR באמצעות NAND, אז אני יודע לבנות הכל, וכנ"ל NOR. זאת אומרת, NOR ו-NAND הם אוניברסליים לבד. כבר ראינו שסימוס מעולה לבנות כזה. עכשיו אנחנו נראה שסימוס מעולה לבנות כזה וכזה. טבעית הוא בונה אותם. ולכן סימוס ייתן לנו סט אוניברסלי. אוקיי? אז בואו נזכר רק במה קורה כשאני מחבר סימוסים, מוספטים בטור או במקביל. אז אם אני לוקח שני סוויצ'ים במקביל, מה אני מקבל? נכון, אני מקבל אור, זאת אומרת, או A או B, שניהם מעבירים את הכניסה למוצא. בסדר? כשאני מחבר אותם בטור, אז אני צריך שגם A וגם B יהיו on כדי לקבל את המוצא, זה בדיוק כמו פעולת AND. בסדר?
אוקיי, אבל אין לנו סוויצ'ים כאלה, יש לנו מוספטים. בסדר? אז אם אני לוקח NMOSים, NMOSים מחליפים את הסוויצ'ים האלה בדיוק. נכון? אני לוקח שני NMOSים, שני סוויצ'ים כאלה שמייצרים לי N בטור, מחליף אותם ב-NMOSים, ולכן מה המוצא שלי פה? מתי אני מקבל את זה שעובר לכאן? A כפול B. בסדר? מתי אני מקבל שזה עובר לפה? זה עובר לפה? A פלוס B. אוקיי? בסדר, זה נורא קל וזה, כי זה אין מוסים. מה קורה עם פי מוסים לעומת זאת? אהה, עכשיו נכנס כל העניין של הדימורגן. פי מוסים, אני צריך לעשות הפוך. זאת אומרת, אני מכניס פה 0, הוא כאילו עובר את העיגול הזה והופך להיות 1. נכון? זאת אומרת, כשאני שם A בכניסה של פי מוס, זה כאילו אני מכניס לתוך הפונקציה A גג. זאת אומרת, כשאני שם שני פי מוסים בטור, אני מקבל A גג כפול B גג. או בדה מורגן, זה יוצא A פלוס B גג. אוקיי? מה אז קורה אם אני לוקח שני פי מוסים במקביל? אז כדי להעביר את זה מפה לפה, זה הפך להיות A גג, זה הפך להיות B גג, נכון? אז זה A גג פלוס B גג. וזה בדה מורגן, זה A, B גג. לא סתם אמרתי לכם את העיגול הזה שהופך אותו. שימו לב, כשאני שם, מחבר כניסה A לתוך פימוס, איך הפימוס מתנהג? כאילו התחבר אליו A גג. אמרתי לכם לפני כמה שקפים שאפשר לייצג את הדברים שיש לו גג או לא גג. אז הפימוס זה באמת מתאים לאלה שיש להם גג בייצוג. זה הדרך שלי להסתכל על דברים. יכול להיות שאתם מבינים את זה אחרת, אני מנסה לתת לכם כמה דרכים אינטואיטיביות לכאלה. אז עכשיו, מה עשינו בעצם? שימו לב. באמצעות הפימוסים האלה ייצרנו את הפונקציות האלה, NOR ו-NAND. רואים? הצלחנו לייצר פונקציות NOR ו-NAND. תזכרו את זה, עם פימוסים בטור ובמקביל לא יצרנו OR ו-AND כמו NMOSים. יצרנו NOR ו-NAND. זה מתחיל להיות פישי קצת, כי עם NMOSים, בשקף הקודם בעצם, יצרנו OR ו-AND, נכון? זה AND וזה OR. עם הפימוסים לעומת זאת, מה יצרנו? NOR ו-NAND. עכשיו שימו לב, הפונקציות שלנו הן חייבות להיות זהות בין הפול-אפ לפול-דאון. השער מממש פונקציה, הוא לא מממש כזה או כזה. אז מה אנחנו עושים? אוקיי? צריך לשים לב שהפול-דאון, בסדר? כשאנחנו מייצרים פול-דאון, למשל אנחנו שמים חיבור טורי של NMOSים, אוקיי? מה ה-NMOSים האלה? איזה פונקציה מממשים מפה לפה? AND. אבל אם זה מצליח, מה יש לי במוצא? 0. זאת אומרת, הצלחתי לעשות את הפונקציה, מימשתי את ה-AND, מה קיבלתי? הפוך למה שרציתי. רציתי לקבל 1 אם הפונקציה הצליחה. אבל מה קיבלתי? 0. זאת אומרת, את הפונקציה, את ה-AND הזה, A כפול B, מה קיבלתי במוצא? עם גג. אהה. יצרתי NAND. זה מעולה. זאת אומרת, זה נקרא inverting function. הוא מימש לי משהו שעשה לי אינברסיה למה שהוא בעצם מימש. אוקיי? ואז אני יכול פשוט להוסיף את הפימוסים שלא עושים את האינברסיה הזאת, כי הם דוחפים אחד באמת למוצא. אבל הם מייצרים טבעית, ראינו, NAND ו-NOR. אז אני רק צריך לחבר את הדברים האלה ביחד. אוקיי? הנה, לקחתי את הפימוסים במקביל, ומה הם ייצרו? הם ייצרו AB. אם שמתי פה VDD, מה קיבלתי במוצא? קיבלתי AB גג. פה שמתי שני NMOSים בטור, מה קיבלתי במוצא? AB גג. מעניין, נראה כאילו הם מצליחים לעשות את הפונקציה הזאת ביחד. אוקיי, בואו נראה את זה קצת יותר בצורה כזאת. אני עושה דה מורגן, ואני מייצר את הפונקציה שלי, את ה-NAND במקרה הזה, פעם אחת, שיש לי גג על כל הפונקציה ואין לי גגות על הכניסות, בצד השני בלי גג על הפונקציה אבל גגות על הכניסות, ואני רואה מה זה הדבר הזה שיש לי גג, זה פימוסים. מה זה הדבר שאין לי גג אבל יש גג על הכל, זה אין מוסים בפול דאון. ואז אני פשוט מממש את זה. אוקיי, A כפול B שם בפול דאון, A כפול B, והם מייצרים לי גג. A גג
ועוד B גג, זה A ו-B במקביל, זה שווה לזה, זה אותו פונקציה, ואם הוא מצליח, אז הוא לא צריך גג, הוא מייצר לי 1 במוצא, לא 0. ככה אני מייצר את הדבר הזה. אוקיי? זה הפול דאון, וזה הפולה. אני אראה את זה עוד שקף. אל תדאגי. נעשה את זה לאט. בואו נמלא את טבלת האמת של הדבר הזה. אוקיי? מה ייצרתי פה? ייצרתי פה פול אפ. בסדר? לזה חיברתי A ולזה חיברתי B. פול אפ, שני פים עושים במקביל. שימי לב, זה בשבילך. הכנתי שקף מראש. אוקיי. אני בא ופותר את טבלת האמת הזאת. מה קורה אם אני מכניס 0 ו-0 לפה, A ו-B? 0 פותח את הפימוס, נכון? זאת אומרת, 1 יכול לעבור החוצה? כן? גם מפה, B גם יכול לעבור 1? זאת אומרת, מה המוצא פה? 1. אוקיי, מה עם 0 ו-1? 0 ו-1, זה סגור. 1 יכול לעבור החוצה? כן, כי זה במקביל, נכון? זה לא מפריע זה שזה סגור. כנל הפוך, 1, 0. מפה יכול לעבור אחד החוצה? מעולה. מה קורה אם אני שם אחד אחד פה? אפס עובר? לא יודע. זה וזה מנותק, יש לי היי זד, נכון? יש לי איקס כזה, היי זד. בסדר? יופי. עכשיו אני בא ואני מוסיף את הפול דאון נטוורק שלי. בואו נסתכל, עכשיו זה לא קיים. זה לא קיים רגע. אני מסתכל רק על הפול דאון. בסדר? שם פה A ופה B. אוקיי, לא מסתכל על הלמעלה. אני לא כל כך יכול להסתיר את זה, בלי למחוק את זה לגמרי, אבל... טוב, בוא נמחק את זה לגמרי. סבבה. אוקיי, עכשיו אני אסתכל על הפול דאון. בסדר? יש לי פה פול דאון, ראיתם? עכשיו, במקרה הזה, אחד אחד. שניהם פתוחים, נכון? מה אני מקבל בחוץ? אם שניהם פתוחים, אני מקבל אפס בחוץ. מה? נכון? מה קורה אם שניהם סגורים? מה? אוקיי. אני שמתי 0, 0 פה. 0, 0 אני מקבל פה Z. אם אני שם פה 1 ופה 0 נניח? גם Z, כי יש לי פה נתק פתאום. Z ו-Z. שימו לב, עכשיו אני מצייר חזרה את הפימוסים שלי. וזה ה-out. עכשיו הם צריכים לעבוד ביחד. אז שימו לב, זה אומר ששתי הפונקציות האלה צריכות לעבוד ביחד. 1 ו-z ביחד, מה התוצאה? 1. 1 ו-z, 1. 1 ו-z, 1. z ו-0. ה-z לא מפריע הרי, נכון? הוא don't care כזה. ובסך הכל מה קיבלתי? קיבלתי נאם. A כפול B גג. אם A ו-B שניהם 1, אני מקבל 0. זה A כפול B גג. עדיין יש לך שאלה לגבי זה? בשקף הזה הראיתי כאילו גישה אחרת. הגישה הכי בנאלית. שמתי פה 0 ופה 0 וראיתי מה עבר. בקודם הסתכלתי על זה יותר אינטואיטיבית. אם A נכנס, אז ה-0 פותח אותו כי זה A גג, וזה במקביל לזה, אז זה A גג ועוד B גג. את צריכה לתרגל את זה ולפתח לעצמך אינטואיציה איך לגשת לזה. אבל זה די פשוט. בואי נמשיך, נעשה את הנור, תסתכלי עוד פעם על אותו דבר. אוקיי, אז עכשיו מסתכלים על הנור. תראו, עוד פעם יש לנו את ה... זה עם הגג על הכל, זה עם הגג על הכל מממש לנו פול דאון, נכון? אז A פלוס B גג, זה אומר שאני מחבר במקביל את ה-A וה-B, והם בפול דאון הזה מקבלים גג, נכון? את ה-A גג כפול B גג, אז מה יהיה לי? פימוסים בטור. אז יש לי פה פימוסים בטור. אוקיי? ובסך הכל אני מקבל את הנור שלי. בואו נעשה בדיוק את אותו דבר כמו לפני כן. אוקיי? אז אני לוקח את הפול-אפ שלי. A, B. אוקיי? אז בפול-אפ שלי, אם אני שם פה
0 ב-0, אז יש לי מעבר, נכון? קבל 1. בכל מצב אחר, אחד מהם נתק. אז אנחנו זדים. אוקיי. עכשיו אני מממש את הפול דאון שלי. בסדר, נתעלם רגע מהפול אפ. נמחק, כדי שזה לא יפריע. למרות שזה קופץ לי תמיד שקף. אוקיי. A ו-B. בסדר? עכשיו, מספיק לי שרק אחד מהם באחד, ואני מקבל מה במוצא? אפס. זאת אומרת, זה וזה וזה, בשלושתם יש אחד. אז אפס, אפס, אפס. אבל אם שניהם אפס, מה קורה? מקבל Z. אז ביחד עכשיו, אני מוסיף את זה. מה אני מקבל? אחד Z זה אחד, אפס, אפס, אפס. בסך הכל, נור, או במילים אחרות, אפס, אפס. זה A גג כפול B גג, וזה נותן לי בלי גג, נכון? נותן לי אחד. זה שווה ל-A פלוס B גג, או נור. בסדר? אוקיי. אז, לצורך העניין עם ננד ונור, אנחנו יכולים ללמוד כמה דברים על סימוס. קודם כל, יש לנו סט אוניברסלי. אפשר לבנות עכשיו כל פונקציה בוליאנית, כל מחשב בעולם. מה? כן, חייבים תמיד את שניהם ביחד, אחרת זה לא מייצר לנו פונקציה שלמה. נכון? יש לנו זדים בכל מיני מקרים. נכון? נכון, כי זה תמיד, לכל פונקציה בוליאנית יש או 0 או 1 במוצא. אין אף פעם Z. בסדר? חייבים את שניהם. אוקיי? הדבר השני שאנחנו רואים פה בסימוס, באופן טבעי, אני מייצר רק פונקציות שיש עליהם גג. NAND ו-NOR. איך אני מייצר אז? AND או OR. איך? עוד גג אני יכול לשים בפונקציה בוליאנית, נכון? איך אני עושה את זה תכלס עם טרנזיסטורים? מה? להעביר בפימוס. למה זה לא טוב? כי אז אני מקבל 1 או 0 חלש. אני לא רוצה לקבל את ה-1 או 0 חלש. לא, יש פתרון הכי טריוויאלי בעולם. מה? אינברטר, נכון? אז אם אני רוצה NAND, מה אני עושה? אני לוקח את, סליחה, אם אני רוצה AND, אני לוקח את ה-NAND, A, B, ומה אני עושה? שם פה אינברטר שאתם כבר יודעים לעשות. ככה אני מקבל AND. אין דרך אחרת בסימוס לעשות את זה. בלוגיקות אחרות יש, לא בסימוס. לכן, סתם, אני שואל אתכם עכשיו, לעשות AND בסימוס, כמה טרנזיסטורים זה עלה לי? AND, לא NAND. 6. ו-NAND? 4. מה יותר כדאי לעשות? נכון? אלא אם כן, שימו לב, תחשבו רגע מה למדנו בתחילת השיעור. לפעמים רצינו לעשות כמה? דרגות. אז לפעמים זה טוב דווקא לעשות כמה דרגות. זה אנחנו נלמד בסוף השיעור הבא. בסדר? רגע, עוד לא סיימתי איתכם. יש לי עוד דקה. מסקנה נורא חשובה. כמה טרנזיסטורים אני צריך כדי ליצור פונקציית סימוס עם N כניסות, עם פאנין שווה N? פונקציה בוליאנית עם N כניסות. כל כניסה נכנסת פעם ל-NMOS בפול דאון ופעם ל-PMOS בפול אפ. שתי N סך הכל. בסדר? זה די עקר. אנחנו נלמד סוגים אחרים שלוקחים פחות משני N טרנזיסטור. בזריזות רק, אתם יודעים מה? נעשה את זה בתחילת השיעור הבא. אוקיי, אז בעצם בשבוע שעבר אנחנו דיברנו על, סיימנו את הנושא של דחיפת עומסים, שאם היה לנו איזשהו עומס גדול, שזה יכול להיות קבל חיצוני או זה יכול להיות פשוט פאן אאוט מאוד גדול שאנחנו צריכים לדחוף אותו, מה שאמרנו שאנחנו עושים, במקום לשים פה טרנזיסטור ענק שידחוף את העומס הזה, ואז העברנו את הבעיה למישהו אחר, שזה לא פתרון הנדסי טוב, מה שראינו שכדאי לעשות זה לעשות שרשרת מהפכים, שבאמת האחרון יחסית גדול כדי לדחוף את זה, אבל אז יש טרנזיסטור שיותר קטן שדוחף אותו, סליחה, שער, ויותר קטן וכו', ככה שה-C-in בסופו של דבר הוא איזשהו C מינימלי,
זה מה שעשינו בדחיפת עומסים. ראינו ששרשרת מהפכים זה פתרון אופטימלי, כאשר ההפרש של יחסי הגדלים בין כל שתי דרגות זה צריך להיות קבוע לאורך הדבר הזה, וראינו איך אנחנו חושבים את זה. זה היה הדבר הראשון, ואז סיימנו את השיעור בעצם שהתחלנו ללמוד על סימוס. אוקיי? ובסימוס, בין היתר מה שעשינו, ראינו שאם אנחנו לוקחים איזשהו פונקציה כמו a, b, gag, שזה n, זה שווה ל-a, gag ועוד b, gag. וזה דבר נורא נחמד. למה? כי a ו-b זה בדיוק כניסות של שני n מוסים. אוקיי? אז אם אנחנו שמים פה a ופה b, אז כדי לתת את הגג, כל מה שאנחנו צריכים, שאם זה פתוח, אנחנו מקבלים 0 בחוץ. ולעומת זאת, שאנחנו נותנים פונקציה בלתי מהפכת, אז הפונקציות האלה עם הגג זה בדיוק מתאים לכניסות של פימוס. אז אנחנו לוקחים פה a ופה b, והם במקביל אחד לשני, אז זה אומר a גג פלוס b גג, ואם זה מצליח, זה נותן לנו 1 במוצא, שזה פונקציה בלתי מהפכת. וביחד אנחנו מקבלים שער, שאין מצב שגם הפול דאון והפול הפתוחים בו זמנית, שהם מזרימים זרם בו זמנית. וזה מייצר לנו בעצם פונקציית ננד, ובגדול סימוס ראינו שהוא טוב ביצירת פונקציות מהפכות כאלה. אוקיי? אז אנחנו ממשיכים את זה, ואני נותן פה עוד איזושהי תזכורת, הסתכלות קצת זווית אחרת על מה שכבר ראינו. פשוט זה נקודות נורא חשובות וקריטיות בקורס, בתפיסה שלכם בכלל וכו'. אז אני רק מזכיר, איך אנחנו בוחרים בכלל אם להשתמש או אין מוס או פימוס, שאתם יודעים את התשובה כבר, אבל אני חוזר על מה שכבר הראיתי לכם, עם האחד חלש, אחד חזק וכו', על העיקרון שדחף אותנו לכיוון הזה. אוקיי? אז אמרנו שאין מוס הוא מעביר אפס חזק, ובגלל זה אנחנו משתמשים בו כדי להעביר את האפס, זאת אומרת להיות מחובר לגראונד. ומה זה אומר האפס החזק הזה? אז אם אנחנו באיזשהו מצב שהרשת פול דאון שלנו נראית ככה, כשאנחנו מכניסים איזשהו, נגיד A שווה 1 או משהו כזה לתוך ה-NMOS, זאת אומרת במצב טוב הוא יהיה שווה ל-VDD עם full rail to rail swing, והתחלנו ממצב שבמוצא היה פה VDD, אז מה שקורה, אנחנו מקבלים ש-VGS שווה VDD, ממש שווה VDD, לא VDD מינוס איזה משהו שתלוי בזמן, לא, הוא שווה ל-VDD באופן סטטי. ולכן האוברדרייב שלנו הוא תמיד הכי חזק שיכול להיות, והסיבה היחידה שהטרנזיסטור N1 מפסיק להזרים זרם, זה מה? למה הוא מפסיק להזרים זרם? הפרש מתחים בין ה-D ל-S הופך להיות 0, נכון? זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על הגרף שאנחנו אוהבים, של VDS ל-IDS, נכון? מה שאנחנו מגיעים לפה, איפה שהזרם 0. ובגלל זה הגענו בסופו של דבר ממש לאפס במוצא. וזה טוב, זה מה שרצינו. כל הזמן הזה היינו או בלינארי או ברוויה, אבל בכל מקרה היה שם איזשהו VGS מינוס VT שקראנו לו אוברדרייב. V אוברדרייב שווה VGS מינוס VT, וזה היה שווה ל-VDD מינוס VT לאורך כל הפריקה הזאת. שזה הכי חזק שיכול להיות. לעומת זאת, אם ניסינו להעביר אחד, לשים את ה-NMOS הזה בפול אפ נטוורק, מה קרה? אז החלפנו פה את הפימוס ב-NMOS לרגע לראות מה היה קורה. אז עכשיו ה-VGS אנחנו רואים שהוא כבר, הוא מתחיל ב-VDD באמת אם יש פה 0 במוצא, אבל הוא נחלש עם הזמן, כי זה VDD מינוס VOUT או VC פה. ומה שקורה, מתי הוא יפסיק בעצם להיטען? כאשר ה-NMOS נכנס לכיתאון. זאת אומרת, המוצא ניתן עד VDD מינוס VT, זאת אומרת פה יש VDD מינוס VT, אז VGS שווה ל-VDD מינוס VDD מינוס VT, שזה שווה ל-VT, ואז אם עוד קצת זה ניתן, הטרנזיסטור כבר סגור. או שבעצם אנחנו יודעים שהדבר הזה הוא רציף באמת, ו-VGS שווה ל-VT, הטרנזיסטור בפועל הוא כבר סגור. זה רק זרמז ליגה דרכו. זאת אומרת, זה הגיע למצב שאין לנו פה VDD במוצא, אלא יש שם VDD מינוס VT, ואנחנו קוראים לתופעה הזאת, קוראים לתופעה הזאת VT drop. בסדר? הפלנו את VT. במקום לקבל פה VDD מלא, קיבלנו VDD פחות VT. קיבלנו VT drop. יש עוד סיבה שאנחנו קוראים למעבר הזה אחד חלש,
מה הסיבה השנייה? אז זה סיבה אחת, יש לנו VT drop, אז באמת אנחנו לא מקבלים VDD במוצא אלא משהו יותר קטן. יש עוד משהו שדיברתי עליו לפני כן, למה קיבלנו חזק והוא לא קורה במצב הזה. האוברדרייב, נכון, עכשיו האוברדרייב שווה ל-VDD מינוס V-out, נכון? מינוס VT, זה האוברדרייב. ו-V-out הזה הוא V-out של T בעצם. זאת אומרת, הוא יותר קטן, בכל מקרה, אחרי הרגע הראשון, הוא יותר קטן מ-VDD מינוס VT. זה קטן מ-VDD מינוס VT. נכון? קטן שווה, נגיד. אבל ככל שאנחנו מתקדמים, הוא מתקרב למשהו יותר קטן, ובעצם הוא מתקרב לאפס. וזה אומר שהזרם שלנו הולך וקטן. התחלנו עם זרם חזק, אבל ככל שהתמלה הקבל הזה, הזרם הלך ונחלש. זאת אומרת, הוא לא רק לא טען מספיק, הוא גם טען לאט. אז אין לנו שום סיבה, או אנחנו נרצה להימנע מלטעון קבל לאחד דרך NMOS. הנקודה הזאת ברורה, זה יסוד של הקורס, חבל על הזמן, וזה יופיע בכל מבחן, בכל מיני דרכים שאנחנו נשים את הדבר הזה בכל מיני צורות. אז נא לשלוט במה זה אומר, אוקיי? אני אראה לכם את זה עכשיו על PMOS, את אותו דבר. אז בפימוס, כשאנחנו רוצים להעביר אחד, וזו הסיבה ששמנו את הפימוס בפולאפ, כי הוא טוב בלהעביר אחד, אז VSG היה שווה לכמה? ל-VDD, לא תלוי ב-V-out. זאת אומרת, מתי ייפסק פה להיטען הקבל? מתי הזרם פה ייפסק דרך הפימוס הזה? רק כשהמוצא יגיע ל-VDD, ואז פה יהיה 0, נכון? אז זה בעצם מה שקורה, אנחנו טוענים עד שבמוצא VDD. וכל הזמן הזה כמה היה V-Overdrive? כמה היה V-Overdrive של הפימוס הזה כל הזמן הזה? VDD מינוס VT. בהגדרה, V-Overdrive שווה VSG מינוס VT, נכון? שווה VDD מינוס VT. בסדר? ממש. לא בערך. לעומת זאת, ב-NMOS, מה? מה? זה הגדרה. ואם את לא יודעת את זה, אז נא לחזור על הרצאות הראשונות. V-Overdrive שווה, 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 שווה. אולי השווים שלי לא במקום הנכון פה. V-Overdrive שווה, עם מלא שווים כאלה, VGS מינוס VT. הגדרה מהרצאה שנייה, שלישית וכו'. ואמרתי את זה לפחות 10 פעמים, אז אנא מכם, בשביל זה יש את הבחנים, לחזור על החומר, אוקיי? ה-V-Overdrive, אבל במקרה הזה, הוא שווה ל-VDD מינוס VT, שזה טוב, זה הכי הרבה שהוא יכול להיות. לא יכול להיות יותר מזה. לעומת זאת, במקרה הזה, נלך אחורנית, אז ניסינו לפרוק עכשיו את המוצא עם PMOS, שאנחנו יודעים שהתוצאה לא תהיה טובה, ודרך אגב, סתם אני רוצה להגיד, את השקפים האלה בדיוק, בצורה קצת אחרת, הראיתי בשיעור שעבר, שבוע שעבר, עם ה-Overdrive ועם הכל. אז באמת, נא לבוא מוכנים לשיעורים. אני חוזר על זה בשביל שזה ייקלט יותר טוב, אבל לא בשביל שפעם ראשונה שאלו אותי מה זה V-Overdrive. באמת, זה... בסדר. בסדר. אוקיי. בקיצור, אז אנחנו רוצים לפרוק את המוצא עכשיו עם ה-PMOS. אז עכשיו ה-VSG שלנו לכמה שווה? כמו שכתוב פה? V-Out. אז לכמה ה-V-Overdrive שווה? V-out מינוס VT. ובהתחלה זה באמת שווה ל-VDD. אבל מה קורה? זה המקסימום שזה יהיה שווה, כי V-out הולך ונפרק, אז זה קטן מ-VDD מינוס VT. וזה לא טוב. אוקיי? ומתי זה ייפסק בעצם? מתי שהמוצא מגיע ל-VT. כי אז VSG שווה ל-VT. אוקיי? אז לכן המסקנה שלנו בעצם מכאן זה שתמיד נעשה את הפול דאון עם טרנזיסטורי NMOS, ותמיד נעשה את הפול אפ עם PMOS. Okay? בשיעור בעצם בשבוע הבא אני אראה לכם מצבים שאולי זה לא נכון, אולי לא בשביל שבוע הבא, אולי בעוד שבועיים, אבל בסימוס, בקונספט הזה שאנחנו מפתחים פה סימוס, זה תמיד יהיה ככה וזה טוב. בסדר? שאלות לגבי זה, כי זה נקודה קריטית לקורס. במצב הקודם, יש לנו PMOS כאן, אוקיי? יש לו 0 בכניסה, A שווה ל-0. בסדר?
אנחנו יודעים שאנחנו רוצים שהמוצא יגיע לאפס. אבל מה קורה? המוצא מגיע פה ל-VT. עכשיו זה VT, זה אפס, זאת אומרת כאן VSG שווה ל-VT מינוס אפס. מה המצב של הטרנזיסטור הזה? נניח VT מינוס דלטה מינוס אפס. קיטון. ואז הוא מפסיק להזרים, וזה נשאר ב-VT. בסדר? אוקיי. ולכן אנחנו עכשיו, יש לנו את הכלים לבנות כל שער בעולם. האמת היא לקראת סוף השיעור, סוף השעה השנייה, אני אגיד לכם שלא כל שער בעולם, ואני אראה לכם שערים מעניינים, אבל כל שער בוליאני רגיל אנחנו יכולים לבנות. ולכן אני בא ולוקח פה, ואני מראה לכם איך עושים את זה, ראיתם את זה כבר בתרגול, אבל אני אראה לכם עוד פעם, וזה מעין כלים שגם כן, זה מעין דברים שאתם צריכים לעשות עם העיניים סגורות. בסדר? אז אני לקחתי פה איזה פונקציה מוזרה, f שווה d פלוס a כפול b פלוס c, הכל עם גג. ואיך אני מממש אותו? אז אם אנחנו מסתכלים על זה, מה אנחנו יכולים להגיד בהסתכלות על הפונקציה הבוליאנית? מה אתם רואים פה כזה בולט על כל הפונקציה? גג, יש גג על הכל. ואם זה גג, אז למה זה מתאים? לפול אפ או לפול דאון? לפול דאון, יופי, נראה לי זה מה שכתבתי פה. אז אנחנו ישר יכולים מתוך הדבר הזה לממש את הפול דאון. יש עוד משהו, אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים ש-D, A, B ו-C, מה אין להם? ולכן הם טובים לכניסה ל-NMOS. סבא, אז זה בכלל מתאים לנו לפול דאון. בסוף תשאלו אותי, אני בטוח בדרך, תשאלו אותי מה קורה אם יש גג, אם זה היה עם גג או משהו כזה. בסדר? אז מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו רוצים לצייר את הדבר הזה. אז אפשר ללכת מבחוץ פנימה או מבפנים החוצה, שני הדרכים עובדות. אוקיי? אז בוא נראה מה עשיתי בשקפים. אז התחלתי מהפנימה החוצה. לקחתי את הסוגריים הכי פנימיות, וראיתי זה B פלוס C. B פלוס C הם במקביל, אם זה פלוס, נכון? אז אני פשוט מצייר שני NMOSים במקביל, B פלוס C. אוקיי? ועכשיו, כאילו, טיפלתי בחלק הזה. כל החלק הזה, מה אני רואה איתו? הוא כפול A, אז הוא בטור עם A. אז אני פשוט משלב פה את A בטור איתו. אז עכשיו טיפלתי בכל החלק הזה. מה נשאר לי? פלוס D, אז פלוס זה במקביל. אז את כל הדבר הזה אני מכניס במקביל ל-D. ואופה, מה יש לנו? את כל הפול דאון שלנו. בואו נעשה בדיקה לוודא שזה נכון. בסדר? מה יגרום לכל, בהסתכלות הכי פשוטה, מה יגרום לכל הפונקציה הזאת לקבל ערך כלשהו? אם D שווה 1, נכון? D שווה 1, מה F צריך להיות שווה? 0. אז בואו נראה, D שווה 1, מה קורה פה? F שווה 0. מעניין אותנו מה קורה פה? לא. כל דבר שיקרה פה עדיין יהיה פה זרימת זרע. שאלות לגבי הפול דאון. טכניקה פשוטה, נכון? נכון. תמיד נסרטט VDD, ground ו-out באמצע. ובאמצע יהיה פול אפ וב... זה בעצם הטופולוגיה של סימוס. ככה אנחנו בונים את הסימוס הזה. בסדר? אז ציינו עכשיו, בלי קשר לפול-אפ, ציינו את הפול-דאון. אוקיי, עכשיו אנחנו מוכנים לעשות את הפול-אפ. מה אנחנו צריכים לעשות? להריץ דה מורגן. ואני ממליץ, תכף אני אראה לכם איך לא צריך להריץ דה מורגן, אבל אני ממליץ לכם תמיד לעשות דה מורגן כדי לבצע sanity check, לוודא שלא טעיתם. כי חבל לטעות על משהו שאתם יודעים, לעשות משהו בצורה קצת שונה ולמצוא שזה נכון. אוקיי? אז מריצים דה מורגן, נניח שאתם יודעים לעשות את זה, ואנחנו מגיעים ש-F שווה ל-D גג כפול A גג פלוס B גג כפול C גג. ומה אנחנו רואים פה, וחשוב כבר להסתכל על דה מורגן עכשיו, שלא טעינו. מה קורה לכל הפונקציה? N גג. נכון? מעולה. מה קורה לכל אחד מהכניסות? יש גג. חשוב לזכור, אם לא היה גג לפני כן, מה יהיה אחרי כן? גג. אז לא, אם אתם הייתם רואים פה C בלי גג, אז אתם יודעים שתהייתם בדרך. אוקיי? מאוד חשוב. סבב. אז עכשיו אנחנו יכולים לממש את זה, ומה אנחנו רואים פה? עוד פעם, אנחנו יכולים להתחיל מבפנים החוצה או החוצה פנימה, ובואו נראה מה עשיתי בשקף. B and C. אז התחלתי עוד פעם מבפנים, בסדר? מצאתי את הביטוי הכי פנימי פה,
B ו-C, ומה אני רואה? שיש ביניהם כפל, כלומר הם בטור. אבל איזה סוג של טרנזיסטור? פימוס, ובאמת שני גגות עם כפל ביניהם. טוב, אז פתרנו את זה, אנחנו הולכים דרגה אחת יותר גדולה בביטוי. מה קורה? A הוא במקביל, יופי. אז A במקביל, והדרגה הכי גדולה היא בטור. קיבלנו את כל הפונקציה שלנו, בואו נעשה את הסאניטי צ'ק. מה נגיד קובע את המצב של כל הדבר הזה? אז למשל D. אנחנו יודעים שאם D יהיה שווה 1, אז הכל צריך להיות שווה 0. בסדר? אז אנחנו לוקחים את, D, ואנחנו שמים פה 1, מה קורה לטרנזיסטור הזה? הוא נהיה בנתק, ואז באמת לא יכול לצאת פה 1. ראינו לפני כן ש-D הוא כן פורק. בסדר? אז זה סוג גם כן, רק לוודא שלא טעינו. תכף נעשה את הסאניטי צ'ק הכי טוב. אז עכשיו מה שאנחנו נעשה, זה אתם תיתנו לי איזושהי פונקציה, ואנחנו נממש את הפונקציה הזאת ביחד. אז תזרקו לי איזו פונקציה. מה? אל תיתנו קצור, כי זה טיפה יותר, יש כמה דרכים לממש את זה. לא, בוא נעשה. F שווה A פלוס B. גג על כל זה? לא, גג על B. על B? כפול C. סבבה. ככה? גג על הכל. בוא נוסיף עוד איזה... בוא נוסיף איזה D או משהו פה שיהיה יותר מעניין. מה? בוא נעשה את כל זה פלוס D. כפול D. פלוס E. סבבה. מה? גג על ה-E. גג על ה-D. בסדר, אתם תהיו קצת מאוכזבים מהגגות על ה-D וה-B האלה, אבל לא נורא. אוקיי, אז קודם כל מה אנחנו רואים שאיזה סוג של פונקציה זאת? מהפכת, פול דאון. סבבה, אז בואו נתחיל לצייר את הפול דאון, יש לנו את האדמה שלנו פה, בסדר? ואתם רוצים להתחיל מבפנים החוצה או החוצה פנימה? בואו נעשה הפוך. לפני כן התחלנו מבפנים החוצה, אז החוצה פנים. אז לוקחים את כל הדבר הזה. ואנחנו רואים שיש לנו את E במקביל לעוד משהו. אז אנחנו לוקחים פה F שוב ומציירים NMOS שנכנס אליו E. בסדר? כל זה במקביל לאיזשהו משהו שיעמוד פה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו רואים מה? יש לנו את הדבר הזה. בטור עם זה, בטור עם זה. נכון? אז יש לנו פה שלושה עם טור. בואו נתחיל רק עם D גג. בסדר? נשים פה את D גג. D גג. איך אני מייצר את D גג? פשוט מהפך מ-D. בסדר? אז מה זה אסור? אם את שמה פימוסים, זה כבר לא סימוס. סימוס, הטופולוגיה, זה רק NMOSים בפול דאון. למה? כי זה מעביר אחד חזק, אפס חזק לפול דאון ואחד חזק לפולאפ. אז כן, אסור לנו לשים פימוסים אם אני מבקש מכם לעשות סימוס. האם זה יעבוד? אולי. צריך לראות. אפשר לבנות משפחה אחרת, בסדר? אז זה לא שאסור לעשות את זה בתור דיזיינר. אבל בסימוס, מה שאני לימדתי אתכם קונספט עכשיו, אז זה פשוט לא סימוס, זה משהו אחר. בסדר? מה? לא, פה שמתי מהפך שיצר לי את הדיגג. המהפך זה דרגה אחרת, זה שער אחר. זה שער שאנחנו יודעים לבנות אותו, הוא נראה ככה, נכון? לא רק זה, אנחנו נשתמש במהפך הזה גם לפול-אפ. בסדר, זה לא חלק מהפול-דאון, זה שער אחר. זה דרגה א', אם אני שואל אתכם כמה דרגות, זה דרגה א', נגיד בדחיפת מהפכים, היה פה עוד מהפך, זה דרגה ב'. בסדר? אוקיי. עכשיו, אז שמנו את ה-D גג, ה-D גג בטור עם כל זה, נכון? זאת אומרת, יש פה, בחלק הזה יש C בטור, נכון? ומה נשאר לנו? A פלוס B גג במקביל, אז זה 1 ו-2, אוקיי, והם במקביל. אז בואו נשים את ה-B גג פה, כי אנחנו צריכים את המהפך בשביל הציור,
את ה-A פה. את כל זה אנחנו יכולים לחבר לאן? ל-V out. את ה-B גג, מה אנחנו צריכים כדי ליצור אותו? בסדר? אוקיי, עכשיו אני הולך לעשות מה שאמרתי לכם לא לעשות לפני רגע. אני הולך לא לעשות דמורגן. בסדר? אני הולך לעשות דמורגן בעיניים. ואתם תעשו את זה, את שני הדרכים בכל תרגיל, כדי לוודא שלא טעיתם. אוקיי? מה אני יכול לעשות פה? כל מקום שיש לי חיבור מקבילי, אני יכול להפוך אותו בפול אפ ל... וכל מקום שיש לי טורי למקבילי. אז התחלנו עם E במקביל לכל הדבר הזה. אז מה צריך להיות לי פה? E בטור עם כל הדבר הזה. אז יש לי פימוס עם E. הבנתם מה עשיתי? מישהו לא הבין? עוד פעם, פה היה לי E במקביל לכל הדבר הזה, הרשת השנייה. אז פה יהיה לי E בטור עם הרשת השנייה. בסדר? מה? בפול-אפ זה רק פימוסים. אני נותן פה טריק, אני לא מוכיח למה. למה אתה יכול בטח לעשות הוכחה בוליאנית, למה? בסדר? אוקיי. עכשיו, יש לי את כל הדבר הזה שיעמוד פה בטור עם ה-E הזה. אז למשל, יש לי את ה-C ואת ה-D גג שהם במקביל לדבר הזה. שהם בטור כאילו פה. אז פה הם צריכים להיות במקביל. אז בואו נצייר שני פימוסים במקביל כאן. אוקיי? אחד מהם מקבל C, אחד מקבל D גג. מאיפה אני לוקח את D גג? את? מפה. זה D גג היה. אז זה צריך ללכת איכשהו להגיע לפה. אבל אתם תציירו לי בלי כל הקו הזה, כדי שיהיה לי קל לקרוא, רק תרשמו D גג. ואתם תציירו לעצמכם ככה, כדי שיהיה לכם יהיה קל. ואם אני אצייר לכם משהו עם מלא קווים, אתם תמחקו את הקווים, תציירו את זה בצד, רק עם ה-A וה-B, וזה יקל לכם את החיים. בסדר? אחד הטריקים הגדולים של המרצה זה לצייר משהו בבלגן ואז הסטודנטים מתבלבלים. אז תעשו לעצמכם טובה, ציירו את זה בצד, ככה מסודר רק עם השמות של הפינים, בלי כל הקווים האלה והכל יהיה לכם טוב. בסדר? אוקיי, אז ציירנו את זה, מה נשאר לנו פה? שני אלה היו במקביל עוד לרשת הזאת. בסדר? אז יש פה עוד רשת שהיא במקביל, ומה אני יודע בתוך הרשת הזאת? טור. שני פימוסים, אוקיי, שיש פה A ו-B גג, וכל זה במקביל לזה. מה יש לי פה רק? בדיד. סיימתי. בסדר? אוקיי. עכשיו לא נעשה את הדמורגן פה, אתם יכולים בבית, אבל אתם תקבלו כל מיני תרגילים, ובבוחן מן הסתם יהיה הרבה שאלות כאלה. אז אם תעשו את הדמורגן, אתם תראו שזה יוצא בדיוק הפונקציה הזאת. בסדר? אוקיי? אנחנו יכולים אפילו לכתוב אותו. בסדר? זה יוצא C גג פלוס D גג פלוס A B גג. זה כנראה הדמורגן של הדבר הזה. מה? התפסתי את ה-C פלוס D גג פלוס A. מה? E. עשיתי הפוך. C גג D ו-A גג B. סליחה, דלבול. בסדר. כן, מה אמרתי? בסדר. ואז באמת אנחנו רואים ש-E ו-E גג צריכים להיות הפוכים. D ו-D גג צריכים להיות הפוכים. C ו-C גג הפוכים. B ו-B גג ו-A ו-A. פה יש גג, פה אין גג. אבל תעשו את המעבר, כמו שאתם יודעים, עם אלגברה בוליאנית, לוודא שלא טעיתם בה. שלא תעשו מה שאני עשיתי לפני רגע. ציירת את הפול-אפ. מה? יש פה כפול E. נכון, אז C איבד את הגג, A קיבל גג. לא, כי A עובר והוא מקבל A גג, B עובר ומקבל B, A עובר ומקבל B. טוב, זה רק עניין של קצת לשחק עם זה. זה די פשוט. סבבה. אוקיי. ואם עשינו את זה, עכשיו השאלה היא איך אנחנו קובעים את גדלי הטרנזיסטור. אוקיי? אז זה הנושא הבא. ופה זה עוד איזשהו נושא שהוא די פשוט, וצריך לעשות אותו עם עיניים סגורות.
ואני רק מזכיר לכם מה היה כל הקטע עם בטא, תזכורת לחלוטין, אוקיי? אמרנו שבטא זה היחס בין הפול אפ לפול דאון, ככה הגדרנו W חלקי L של ה-PMOS, חלקי W חלקי L של ה-NMOS, ואמרנו ש-L ניקח אותו תמיד מינימלי, אלא אם כן נאמר אחרת, ולכן זה בעצם WP חלקי WN. ואז נתנו איזשהו ביטוי ל-C-Load, שאפשר לכתוב אותו כביטויים של הקיבול דיפוזיה והקיבול גייט, שזה הקיבול אאוט של הדרגה הדוחפת, קיבול אין של הדרגת עומס, ועוד C-Wire, ואם אנחנו יודעים את הגודל של בטא, נתנו איזשהו ביטוי ל-C-Load, את כל זה הכנסנו לתוך ביטוי של TPD, שזה 0.69 RC, גזרנו, השווינו ל-0, ומצאנו שאנחנו מקבלים בטא אופטימלי, שהוא שווה בערך ל-R equivalent P חלקי R equivalent N, שזה אמרנו שזה פחות או יותר 2. זה עשינו לפני איזה שבועיים, 3. בסדר? זה היה פיתוח שעשינו, אופטימיזציה, והגענו למסקנה שעכשיו את כל הגדלים שלנו, האינברטר האופטימלי שלנו, הוא נראה ככה. יש לו PMOS בגודל 2 W min חלקי L min, ו-NMOS בגודל 1 W min חלקי L min, ואמרנו שתמיד נשאף לשים את המהפך שלנו ככה. כולם זוכרים, נכון? סבב. אחד לא אומר כן, כנראה ש... זה בסדר. אוקיי. עכשיו, בגדול, אנחנו לא נראה את זה עכשיו, אבל עד סוף השיעור אתם תבינו למה, המהפך בגודל הזה הוא המהפך הכי טוב, הוא הכי טוב שקיים. זה שנעשה upsizing, נגיד, נעשה S, יותר ויותר גדול מאחד, אנחנו לא נצליח להשיג TPD יותר נמוך. גם ראינו עם ה-S ששאפנו תמיד להגיע לאיזשהו TP0 כזה, שזה ה-TP של האינברטר המינימלי שלא היה לואוד, אבל אי אפשר להגיע לאיזשהו TPD שהוא יותר טוב מהאינברטר המינימלי הזה. אוקיי? ולכן מה שאנחנו עכשיו נעשה, כשאנחנו ניקח את השערי סימוס המורכבים האלה, כמו ה-NAND או ה-NOR, כן? NAND היה נראה ככה, ונור היה נראה ככה, אני אצייר אותם עוד איזה כמה פעמים בשיעור הזה, אבל רק להזכיר לכם קצת. אז כשאני אקבע את הגדלים האלה, מה שאני שואף לעשות, הכי טוב, מה אמרנו לפני שנייה? זה אינברטר המינימלי, ה-R equivalent של האינברטר האופטימלי הזה. אז אני רוצה שה-R equivalent יהיה כמו של האינברטר, ואני צריך להבין מה זה אומר. אני עוד לא יודע מה זה. Okay. אז אנחנו מסתכלים על ה-channel, על התעלה של האינברטר, כמו נגד שלמדנו בפיזיקה 2. בסדר? נגד בעצם זה התעלה. פה יש את הדיפוזיה, הסורס נגיד, פה הדריין, אוקיי? Okay? ואלקטרון בא לפה, הוא צריך לעבור עד לכאן. כמה שיש לי שטח פנים יותר גדול בתוך ה-channel פה, מה שנמצא מתחת לגייט, כן? אז אני יכול שיותר אלקטרונים יעברו במקביל, כמו, לא יודע, נתיבים על הכביש או משהו כזה. בסדר? מה מגדיל, מה מגדיל את זה? מה גורם לי יותר זרם לעבור פה? עם W הדבר הזה יותר גדול, ועם H יותר גדול, נכון? שטח הפנים, כמה שיותר גדול, יש לי יותר זרם. מה גורם למהלך הזה לקחת יותר זמן, להיות יותר קשה? עם האורך יותר גדול. בסדר? שזה מאוד דומה ל-L של הטרנזיסטור. אז יש, אז בעצם כתבנו בפיזיקה 2 ש-R שווה רו, איזשהו מקדם, שאיכשהו מחשבים אותו, כפול שטח הפנים, בעצם האורך חלקי שטח הפנים. אוקיי? אורך חלקי שטח פנים. בסדר, אז זה אותו דבר בעצם בטרנזיסטור, כאשר איזה פרמטרים לנו יש לשחק איתם, בתור דיזיינרים? W ו-L. H הזה זה קבוע. זה העומק בעצם של התעלה בתוך הסאבסטרייט. בסדר? אין לנו שום שליטה על הדבר הזה. בסדר? אוקיי? אז אנחנו מבינים שככל שנשים W יותר גדול, צריך להיות לנו פחות התנגדות, יותר זרם. התנגדות וזרם הם הפוכים אחד לשני, נכון? אוקיי. אז באמת, אם אנחנו לוקחים פה שני טרנזיסטורים, שמים אותם בטור, מה קורה? אני מזכיר לכם איך נראה ה-layout של דבר כזה. זה gate וזה דיפוזיה, אוקיי? זה gate וזה דיפוזיה. אני בא, מחבר ביניהם פה,
אוקיי? ועכשיו, כשאני בא ומנסה להעביר זרם דרך זה, הזרם נכנס פה, זה לוקח כלום זמן כי זה מוליך, צריך לעבור את האל הזה, זה האל, נכון? זה האל השני. עובר לפה, לוקח כלום זמן כי זה מוליך, צריך לעבור את האל הזה. בעצם, זה כמעט זהה, לצורך העניין, לאם הייתי לוקח את הדבר הזה, עושה אותו באורך שני אל, ושם פה את שני הדיפוזיות, נכון? אז באמת, זה מה שאנחנו נעשה. אם יש לנו שני טרנזיסטורים שיש להם את אותו W, אנחנו בדרך כלל, כדי לא להסתבך, נצייר טרנזיסטור אחד, שפשוט הכפלנו את האל שלו. אוקיי? אם זה נגד, זה כמו לחבר שני נגדים בטור, ולכן, מה ההתנגדות השקולה? פעמיים הנגד, נכון? אוקיי, מה קורה במקביל? במקביל זה משהו די דומה. במקביל, היה לנו, זה המצב, יש לנו טרנזיסטור אחד, טרנזיסטור שני, זה ה-L שלו, אוקיי? זה ה-W שלו. בסדר? עכשיו, איך מחברים במקביל? איך מחברים את זה במקביל? לוקחים את זה, מחברים לזה, ואת זה מחברים לזה. עכשיו מגיע לפה זרם, הוא יכול או לעבור דרך פה או לעבור דרך פה, נכון? האל אותו דבר. זה בעצם זהה לעשות כזה דבר. משהו ארוך, שהאורך של זה הוא שני W. אבל זה עדיין L. אוקיי? כלומר, אם יש לנו את אותו L, ואנחנו מחברים במקביל, מה מותר לנו לעשות? להפוך אותם לטרנזיסטור אחד, שהגודל שלהם זה שני W, והאורך הוא עדיין L. או אם זה שני נגדים במקביל שיש להם R equivalent, מה R equivalent החדש? 1 חלקי R ועוד 1 חלקי R, כלומר 1 חלקי 2, נכון? חצי. בסדר? כמו חיבור במקביל. בואו נסתכל על זה, גם פיתחנו את הביטוי ל-R equivalent של טרנזיסטור. יצא לנו איזשהו ביטוי משוגע כזה, שמה שרואים פה, שיש פה במחנה את ה-IDSAT, שה-IDSAT זה היה בעצם איזה משהו שהוא היה תלוי ב-W חלקי L. זאת אומרת, כל ה-R equivalent הזה, הוא היה יחסי ל-1 חלקי W חלקי L. ככל ש-W יהיה יותר גדול, R equivalent ירד. זה הגיוני לנו, יהיה יותר זרם, R equivalent ירד. ככל ש-L יהיה יותר גדול, R equivalent יגדל. אוקיי? אז זה מסתדר. ולכן אנחנו, אם אני שואל אתכם, מה ה-R equivalent של איזשהו מערכת של טרנזיסטורים בטור, עכשיו הם לאו דווקא אותו W ולאו דווקא אותו L, אפשר לקחת ופשוט לראות שכל הדבר הזה הוא קונסטנט חוץ מה-W חלקי L, להוציא אותו החוצה ונשאר לנו שה-R שאני מחבר בטור זה איזשהו קונסטנט כפול 1 חלקי W חלקי L1 ועוד 1 חלקי W חלקי 2 וכו', זה נותן לי קונסטנט חלקי W חלקי L equivalent. בסדר? זאת אומרת, אם אני רוצה למצוא את ה-W חלקי L equivalent שלו ולהחליף איזשהו רשת טורית של טרנזיסטורים, יש לי רשת טורית של טרנזיסטורים עם W חלקי L1 ו-W חלקי L2, W חלקי L3 וכו', אני יכול לכתוב במקומם טרנזיסטור אחד שיש לו W חלקי L equivalent לפי הנוסחה הזאת, שזה כמו, תקראו לזה איך שאתם רוצים, יש כאלה שאוהבים להגיד שזה כמו נגדים בטור, ויש כאלה שאוהבים להגיד שזה כמו נגדים במקביל. אבל בעיקרון מה שעשינו זה חיברנו נגדים בטור, רק דיברנו על האדמיטנסים שלהם ולא על הרזיסטנסים, אם זה אומר. כנ"ל אם יש לנו את זה במקביל, אז בסך הכל זה יותר קל, רק מחברים את ה-W חלקי L שלהם. אוקיי, למשל, ניקח שני טרנזיסטורים עם W חלקי L שווה 4. בסדר? אז לקחנו, נגיד, שני טרנזיסטורים בטור, שכל אחד מהם הוא 4. בסדר? מה ההתנגדות השקולה שלהם עכשיו? אז יש לנו שניים ככה או שניים ככה. בסדר? אז אם אנחנו רוצים להפוך את זה לאחד, אז איך זה ייראה? זה יהיה פשוט 8. ואיך זה יהיה? זה יהיה פשוט 2. בסדר? מבחינת R, אז מה זה? לא, כן. אז זה 4 וזה 4, וסך הכל 8.
זה 4 ו-4, זה בסך הכל 2. אוקיי? ואם נסתכל על ה-R'ים שלהם, אז בעצם, כשחיברנו אותם במקביל, אז עכשיו ה-R האקוויבלנט של זה, זה רבע מה-R המינימלי, של W מין חלקי L מין. וזה, זה פי 2, הפוך. זה רבע, וזה זה שמינית, וזה פי 2. בקיצור, זה חצי מה-R מינימלי. אוקיי. אז מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להפוך את זה שכל הגייטים שלנו יהיו דומים לאינברטר אופטימלי, ומה שאנחנו צריכים לעשות זה לחפש את ה-worst case. הרבה פעמים, לא תמיד, כשאנחנו מדברים על מעגלים דיגיטליים, נחפש את המקרה האיטי ביותר. כי אם האיטי ביותר עובד, אז גם המהיר ביותר יעבוד. אוקיי? אז בואו נדבר על שערי סימוס בקונטקסט הזה, וניקח למשל שער נן. עכשיו בשער נן, מה יש לנו? יש לנו פול אפ ויש לנו פול דאון. כשאנחנו רוצים לעשות TPLH, מה פועל? TPLH, אנחנו רוצים לטעון את המוצא, אז הפול אפ עובד. פול אפ יכול לעבוד בשלושה דרכים. זה יכול או לעבור דרך רק זה, נכון? אם יש לנו 1-0, אז זה עובר רק דרך זה. אם יש לנו 0-1, זה עובר רק דרך זה. ואם יש לנו 0-0, זה עובר דרך זה וזה ביחד. מה ה-worst case שלהם? רק אחד מהם. אבל אחד מהם, אם הם מאותו גודל, אז זה אותו דבר מבחינתנו. לעומת זאת, בפול דאון, מה יש לנו? רק מסלול אחד. אז מה המסלול worst case של הפול דאון? אותו מסלול שני. בסדר? אז אם אנחנו מסתכלים על ה-R equivalent של זה, בפול אפ, מה יש לנו? יש לנו את ה-R של PMOS. בסדר? או ה-R של PMOS. לא שניהם ביחד. נכון, שניהם ביחד זה התנגדות יותר נמוכה. אבל ה-worst case זה שרק אחד מהם פועל. אוקיי? אז אנחנו רוצים לעשות sizing, כדי שב-worst case זה יהיה דומה לאינברטר מינימלי. בפול דאון, יותר קל, יש לנו רק מסלול אחד, והוא כמו שני R'ים כאלה בטור. אז אנחנו חייבים, כדי לגרום לזה להיות דומה לאינברטר מינימלי, שכל אחד מהם, ההתנגדות שלו תהיה חצי. כדי לסכם כאילו את הדבר הזה, יש לי את האינברטר שלי האופטימלי שאני רוצה שזה יהיה דומה אליו. הגודל שלו זה 2W מין ופה 1W מין. אוקיי? אני רוצה שכל PMOS פה בנפרד, כי הוא יכול להיות מסלול בפני עצמו, יהיה דומה לזה. אז איזה גודל לעשות אותו? שכל אחד מאלה, אם אני מסתכל עליהם בלי להסתכל על השני, יהיה דומה לזה. איזה גודל לעשות אותו? 2. לעומת זאת, פה אני רוצה ששני אלה ביחד, כי הם רק יפעלו ביחד, יהיו דומים לזה. אז כדי להגיע לזה, מה אני צריך לעשות? שכל אחד מהם יהיה חצי מההתנגדות, או בשביל להגיע לזה, מה אני צריך לעשות ברוחב ובאורך? הוא צריך להיות פי 2 יותר רחב. זאת אומרת, הנן שלי צריך להיות בגודל כזה. כל אחד מאלה, כי הוא יכול לעמוד במסלול בפני עצמו, צריך להיות דומה לזה. זה צריך להיות דומה לזה. ולכן אני שם אותו 2. והשניים הזה מגיע בגדול בגלל הניידות הנמוכה של הפימוס. אבל זה, הוא תמיד יהיה פי 2 יותר התנגדות, אז אני רוצה שההתנגדות יהיה יותר קטנה, אז אני שם פי 2 מהאנמוס המינימלי. הדבר הזה הוא שומר לי על הבטא שווה 2. כן. אבל תמיד, שימו לב, תתייחסו לפול אפ ולפול דאון בנפרד. הפול אפ צריך להיות דומה לזה, הפול דאון צריך להיות דומה לזה. בואו נעשה את הנור ונראה את זה. אוקיי. בנור, מה יש לנו בפול אפ? איזה מסלולים? מה? איזה מסלולים יש לנו בפול אפ? רק מסלול אחד דרך שני אלה. ואם ככה, כדי לשמור על סייזינג לפי אינברטר אופטימלי, מה ההתנגדות של כל אחד מהם צריך להיות? חצי מההתנגדות של PMOS, אוקיי? וכדי לשמור על בטא שווה ל-2 הוא צריך להיות גם ככה פי 2, אז בסך הכל, זאת אומרת, תכף נגיע בסך הכל, אוקיי, בפול דאון זה יכול להיות או כאן או כאן, בסדר? אם שניהם ביחד זה best case, זה לא worst case. אז מה הגודל של כל אחד מהם צריך להיות? בדיוק כמו אנמוס בודד. ה-R של אנמוס בודד. אז בסך הכל, כדי להגיע למצב שיש לי חצי התנגדות, מה אני אשים? פי 2 מפימוס, מהפול-אפ של פימוס רגיל. מה הפול-אפ של פימוס רגיל?
אז סך הכל איזה גודל? פי 4. כל אחד מאלה, וזה לעומת זאת? כל מסלול הוא כמו המסלול הרגיל של הפול דאון הרגיל, אז רק פי 1. זאת אומרת, סך הכל אני מגיע ל-4, 4, 1 ו-1. בסדר? כן. אז בסופו של דבר, הטכניקה מאוד פשוטה. יש לי שני טרנזיסטורים בטורפו, אני רוצה שזה יהיה זהה לשני WN חלקי LN. כדי לקחת את השניים בטור ולעשות אותו דומה לזה, מה אני צריך לעשות? שכל אחד מהם 4WN חלקי L. שניהם בטור, זה יוצא מקביל לשניים. זהו. לעומת זאת, אני מסתכל פה, יש לי או את המסלול הזה או את המסלול הזה. ב-worst case, נגיד רק זה פועל. כדי שהוא יהיה דומה ל-WN חלקי LN, אז מה הגודל שלו? WN חלקי LN. סבבה? אם שניהם ביחד, אז הם כמו אחד עם W כפול 2. זאת אומרת, כשאני לוקח ששניהם פתוחים, ששניהם מזרימים זרם, הגודל המקביל שלהם זה שני WN חלקי LN. W מין חלקי L מין. בסדר? זה הגודל המקביל. זה כבר יותר טוב מהאינברטר האופטימלי. אבל לא אכפת לי מהבסט קייס, כי מקסימום הוא פועל יותר מהר. אכפת לי פה רק מהוורסט קייס. אוקיי? אין פתרון שנותן גם כאילו את הכל. בסופו של דבר, מה שהמטרה שלי זה להשתמש בכמה שפחות שטח, כאילו. בסדר? אוקיי, אז סיכום ביניים לדבר הזה. אני רוצה להקטין את W חלקי... המטרה העילאית שלנו זה להקטין את W חלקי L כמה שיותר. למה? למה אנחנו רוצים W חלקי L נמוך? יש הרבה סיבות, אבל למשל, אנחנו יודעים שהקיבול כניסה וקיבול מוצא הוא תלוי מאוד ב-W ו-L, נכון? אם W ו-L יהיו כמה שיותר נמוכים, קיבול כניסה וקיבול מוצא יהיו יותר קטנים, מה זה עוזר לנו? זה עוזר לנו ב-TPD'ים למיניהם, זה עוזר לנו באנרגיה, זה עוזר לנו בשטח על הצ'יפ שזה עולה כסף. זאת אומרת, תמיד אנחנו רוצים קיבולים כמה שיותר קטנים. אז W חלקי L קטן שווה שטח יותר קטן. בעצם כל הסקיילינג, מה שבמשך ה-30-40 שנים האחרונות אנחנו מקטינים כל הזמן את הטרנזיסטור המינימלי, זה בשביל שהשטח יהיה יותר קטן, שהקבלים יהיו יותר קטנים. בסדר? שנוכל להכניס יותר גם דברים על אותו פיסה. בסדר? ויש עוד כל מיני סיבות. אז כל המטרה של המתודולוגיית סייזינג שעשינו עכשיו זה בשביל ליצור W ו-L יותר קטנים. אוקיי? עכשיו אם ניקח את מה שחישבנו, עשינו פה עוד פעם, זה היה, איזה שער זה? זה NAND. אוקיי? ואיזה שער זה? זה מה? NOR. אז אם לקחנו את השער NAND, מה שמנו גדלים? בפימוסים מה שמנו בנאנד? 2 ו-2 ובאנמוסים? לא, 2 ו-2 גם כן. פה בנור, באנמוסים מה שמנו? 1 ו-1 ובפימוסים? 4 ו-4. אז אם אני לוקח ומסכם את כל השטחים שלהם, זה יוצא 2, 2, 2, 2, 8. נגיד L מין היה שווה ל-W, 8 L מין בריבוע בערך השטח. וזה לעומת זאת, זה יוצא 10. זאת אומרת, מה עדיף לנו בסימוס? נראה כאילו שזה עדיף. למה זה עדיף? כאילו אם נסתכל קצת מעבר, כי בננד יהיה לנו תמיד אנמוסים בטור. אנמוסים הם יותר מהירים מפימוסים, אז הפגיעה היא קצת פחותה. צריכים להגדיל אותם קצת פחות כדי להגיע לאותו ביצוע של האינברטר המינימלי. האופטימלי, נכון? 2-1. בסדר? אז כבר תזכרו שאנחנו נראה בהמשך השיעור בעצם שננד הוא יותר טוב מנור. אז אם אנחנו יכולים, נשתמש בננד. בסדר? אבל גם נראה לכם את זה בשיטה אחרת. אוקיי. עוד מסקנה. כל כניסה נוספת לסימוס, כמה הטרנזיסטורים צורך? 2, נכון? כי A, אם אני מוסיף A לשער סימוס, הוא צריך להיות מחובר פעם לאנמוס, פעם לפימוס. אוקיי? זה אומר שככל שאני מגדיל את הפאנין של השער, מה קורה?
אני מגדיל את השטח, אני מגדיל את הקיבול, זה מגדיל פי שתיים, זה די הרבה, זה עלות גבוהה לכל תוספת של פנים. אוקיי? עכשיו, אז מה שאנחנו יכולים לעשות, זה לעשות אפסייזינג, וזה משפר לנו קצת את ה-TPD, אבל זה עולה לנו בשטח ועולה לנו בקיבול, ובסופו של דבר, ואנחנו נראה את זה אחרי ההפסקה, שאם אנחנו לוקחים פאנין, זה פאנין, הולך וגדל, מה שקורה, אחד מה-TPD, ה-TPLH או ה-TPHL, ילך ויגדל בצורה ריבועית, אוקיי? ולכן, אנחנו אומרים בדרך כלל שבסימוס לא לעבוד עם פאנין מעל 4. אנחנו נעשה לזה קצת יותר הסבר אחרי ההפסקה, אבל בינתיים אתם מקבלים כבר שלא כדאי להשתמש בפאנינים גבוהים. מה לפי מה שלמדנו גרם לטיפי, במקרה הזה זה HL כתוב פה, TPHL של NAND, למה הוא גדל ולעומת זאת TPLH נשאר קבוע יחסית? מה גרם לזה לקרות כתלות בפאנינים? בואו ניקח NAND 3, לא ציירתי לכם בכלל, אבל איך נראה NAND 3? מישהו יכול להגיד לי? A, B, C, GAG. איך זה נראה בפול דאון? שלושה טרנזיסטורים בטור, נכון? A, B, C. נכון? איך נראה לעומת זאת הפול אפ? זה שווה ל-A GAG פלוס B GAG פלוס C GAG. אז זה פשוט במקביל, נכון? 1, 2, 3. עם עיגול. מה ה-worst case בפול-אפ? אחד, נכון? אני יכול לעשות פאנין 100 ועדיין ה-worst case שלי יהיה פימוס בודד. כל פעם שאני אפתח יותר מ-0.1 בכניסה, יהיה לי כמה מסלולים שיתנו את המוצא. מה אם כן יוסיפו? כל אחד כזה יוסיף קיבול למוצא, בסדר? אבל בעיקרון הם לא יוסיפו TPD. ולכן זה נשאר יחסית קבוע. לעומת זאת, ה-TPHL, מה קורה איתו? כל פעם שאני מוסיף עוד כניסה, עוד טרנזיסטור בטור, זה עוד התנגדות. ולכן TPHL הולך ועולה. בסדר? אז לא להשתמש בדרך כלל בפאנין גדול מ-4. מה קורה אם הפונקציה הלוגית שלי צריכה יותר מפאנין 4? מה? נכון, אני תמיד יכול לפרק את זה לשלבים. ועכשיו בואו נזכר מה למדנו בשיעור שעבר, ונתחיל לראות קישור. שנעשה אותו יותר מסודר, אבל למה אני, מה זה עוזר לי לפרק לשלבים? נכון, זה דומה מאוד לשרשור מהפכים שעשינו. לא כזה נורא לפרק לשלבים. הצלחנו להגיע ל-TPD יותר נמוך בכלל על ידי השרשור הזה. אז אולי זה גם נכון עם לוגיקה, ואנחנו נראה איך מטפלים בזה. אז בואו נצא להפסקה, ואחרי זה נמשיך עם השם. חד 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 טוב שימו לב רק אני אומר לכם שבשנים קודמות לא תמיד לימדו את כל מה שאני מלמד פה לימדו את זה בצורה קצת יותר קצרה אז לא בטוח שתמצאו יותר מדי שאלות במבחנים על זה אז ראו זרתם רק מהנושא הזה okay, אז קודם כל דיברנו על זה עכשיו שיש פאנין שהולך וגדל ועכשיו התחילה בעיה פה. יש לי נגיד שער ננד כזה, בסדר? עם שלוש כניסות, ואני שואל אתכם מה ה-VTC של הדבר הזה? מישהו יש רעיון? וואו, זרקתי עליכם פצצה, נכון? והתשובה היא טריוויאלית, אז אנא מכם. אה? אותו דבר, לא אבל כמעט. או, צריך לקבוע לא שתי כניסות, אלא כניסה ויציאה. VTC מתאר את הקשר בין איזשהו V-in ל-V-out, הוא חד-ממדי. מה V-in פה? יש פה שלושה V-inים שונים. אז אני צריך להגיד, לא V-in, אלא A ל-V-out. תמיד יש V-out אחד. לכל פונקציה בוליאנית זה F של A, B, C, D, יש בסוף V-out אחד, זה או 1 או 0. אבל יש מלא כניסות. אז אני צריך לבוא ולקבוע, למשל, את ה... V-in מסוים, נניח A, ואז לצייר את ה-VTC שלו, ואופה, הוא נראה בדיוק כמו אינברטר. אז השאלה היא קצת, בסדר? האם יש הבדל
בין ה-VTC של A לנגיד נחליף צבע ל-VTC של C. האם יש הבדל ביניהם? אוקיי, אז שאלה טובה, סליחה, אז לא עניתי עד הסוף על מה שרציתי להגיד. המצב ש-A משפיע על השער הזה, הוא קיים רק בהינתן משהו מסוים. זאת אומרת, יש לי פה שער ננד בסופו של דבר, נכון? אם אני אשים פה, זה A, B, C. אם אני מדבר על ה-VTC של A ושמתי פה 0, זה משנה מה יהיה המצב של A? לא משנה. ולכן כשאני מצייר את זה, ברור לחלוטין שפה B שווה 1 ו-C שווה 1. בסדר? חייב להיות, אחרת אין משמעות במקרה הזה. בסדר? אוקיי? יכול להיות, אגב, שבמבחן או משהו, אני שואל אתכם מה קורה אם אני לוקח את A, B ו-C ומעלה את כולם ביחד. אוקיי? מה שכן, הקטע הוא שיכול להיות שנניח אני לוקח עכשיו את C, אני שם את A ו-B ב-1, לא בטוח שה-VTC שלו הוא נופל בדיוק על, הוא יהיה בצורה דומה, אבל יכול להיות שהוא קצת שונה, וזה תלוי בגדלים של הטרנזיסטורים ובכל מיני דברים כאלה. אז אנחנו עכשיו נסתכל קצת על איך המשמעות של זה. ואז אני שואל אתכם את אותה שאלה בעצם על התגובה הדינמית, זה התגובה סטטית. מה עם ה-TPD? מה ה-TPD של השער הזה? עוד פעם, יש לי שער כזה, נראה יפה פה, מה ה-TPD של השער הזה? נו מישהו, אז התשובה היא כמו קודם. מה הייתה התשובה קודם? לא, זה בטוח שזה 0.9RC. השאלה מה R ומה C וכו'. מה ה-TPD של זה? איך אני מגדיר את ה-TPD של זה? בקיצור, זה תלוי מאיזה כניסה למוצא. אוקיי, אז אני צריך להגיד מה ה-TPD מ-A ל-out, מ-B ל-out ומ-C ל-out וכו'. בסדר? מה? אז אם אני שואל אותך מה ה-worst case, כן. לא תמיד לקחת worst case ישר. בסדר? נניח, אם אני לוקח איזושהי מערכת לוגית שמחוברת בתוך איזה משהו, בסדר? ואני עושה כל מיני פעולות, ואני רוצה לדעת מה ה-TPD הכולל של המערכת, אני צריך לראות מאיזה כניסה זה נכנס, אוקיי, ואם זה עשה עלייה או ירידה, ואז לחשב ככה את ה-TPD. בסדר? אבל אני ממש צריך להתייחס לכל כזה בנפרד. בסדר? ואז אני כבר אומר לכם משהו שנורא מעניין פה. אני לוקח איזשהו נאנט כזה. אני שואל את B ו-A פה, וזה עיגולים, A ו-B פה. אני שואל אתכם, האם TPD של דרך ה-A שאני עושה ככה, ו-TPD דרך ה-B כשאני עושה ככה, ו-TPD כשאני עושה לשניהם בו זמנית, האם ה-TPD שווה? אז בשביל זה אני העליתי פה איזושהי סימולציה של כל המעברים האלה. וזה בעצם איזשהו שער ננד, בדיוק כמו שציירתי בשקף הקודם. ואתם רואים שיש שלושה סוגים פה של עלייה, כשהכניסה יורדת. יש כש-A ו-B הולכים מ-1 ל-0, כש-A הולך ל-0 ו-B היה לפני זה 1, כש-A הולך ל-1 ו-B הולך מ-1 ל-0. ואנחנו רואים שבכל הדברים האלה יש תגובה קצת שונה לשער. וזה לא היה כל כך צפוי, כי בהסתכלות המאוד בנאלית שלנו על הדברים, זה היה נראה שהכל צריך להיות אותו דבר, ואנחנו רואים תגובה שונה קצת. לא רק שאנחנו רואים תגובה שונה, אם אנחנו מסתכלים על הטבלה בצד, אנחנו רואים שיכול להיות שבמעבר מסוים יש לנו 45 פיקו סקנד, וב-1.81 פיקו סקנד זה פי 2. אז בואו ננסה להבין למה הדבר הזה, כי זה נורא חשוב, אוקיי? זה נורא חשוב בתכנון של מעגלים ובניתוח וכו'. אנחנו כאילו עולים רמה קצת. אז הדוגמה הזאת היא בדיוק בננד של שתי כניסות. בננד כזה, אני מקווה שזכרתי נכון וה-A למטה וה-B למעלה פה, אוקיי? ויש משהו שאנחנו לא ציירנו פה. ומה לא ציירנו? בואו נצייר רגע את הקבלים, קבלים שמשפיעים על המוצא. אז לזה יש קיבול, ולזה יש קיבול, ולזה יש קיבול, ולזה יש קיבול, ולזה יש קיבול.
הקבל הזה נגיד לא מעניין אותנו, למה הוא מחובר קבוע לגראונד, נכון? זה לא מעניין אותנו. אבל זה מאוד מעניין אותנו. למה זה מעניין אותנו? מה קורה? נניח לרגע, בסדר? שלדוגמה, B היה שווה 1, ו-A עשה מעבר מ-0 ל-1. זאת אומרת, B היה שווה 1, ו-A עושה מעבר מ-0 ל-1. מה היה המוצא בהתחלה? המוצא היה 0, נכון? כי A היה שווה ל-0, כאן זה היה פתוח עזרים זרם, וכאן זה היה סגור. עכשיו עשינו את המעבר, זה T שווה ל-0. תהיה פה עלייה, נכון? תהיה פה, אופס, מה עשיתי? כל מה שאמרתי, איפה? קיצור, היה אחד במוצא, אוקיי? ותהיה פה ירידה, נכון? ב-T שווה ל-0 או משהו זה יתחיל. בסדר? כי פתחנו את A. מה צריך להיפרק החוצה? אז כל אלה, זה, זה וזה, הם כולם איזשהו C אקוויוולנט במוצא, נכון? קראנו לו C אינטרינזי או משהו כזה. וזה עשוי מהקיבולי דיפוזיה של זה, זה וזה. אבל, מה עם זה? מה היה המצב שלו בהתחלה? כמה היה שווה הנקודה הזאת? המצב של B היה פתוח הרבה זמן. אז האם היה פה מסלול? אז מה היה המצב שלו? VDD. האם VDD באמת? או ששכחנו משהו שלמדנו בתחילת השיעור היום? פחות VT. אוקיי? כי כשזה הגיע ל-VDD מינוס VT, פה נהיה VT וזה נסגר. בסדר? אבל זה היה טעון ל-VDD מינוס VT. ולכן כשפתחתי את A, מה צריך לקרות ל-VDD מינוס VT כפול C, שזה שווה ל-Q שאגור על הקבל הזה? הוא צריך להתפרק. נכון? לעומת זאת, בואו נצייר בצד את הדבר הזה עוד פעם. אוקיי? יש לנו את הקבל פה. אוקיי, ויש לנו את הקבל פה, הקבל במוצא. ועכשיו אני לוקח מצב הפוך, בסדר? שזה עשה את ה-0 ל-1, ולעומת זאת זה היה ב-1 כל הזמן. מה המצב ההתחלתי של הקבל הזה? זה פתוח, שימו לב. מה המצב ההתחלתי של הקבל פה? 0. אז מה אני צריך לפרוק כדי להגיע ל-TPD? רק את הקיבול הזה. לפני כן הייתי צריך לפרוק את זה וגם את זה. אז מה לקח יותר זמן? המעבר הראשון שדיברנו עליו, ש-B היה שווה ל-1, ו-A לקח 0-1. זה לקח הרבה זמן, וזה לקח מעט זמן. אז בואו נראה את הטבלה פה באמת. ונראה אם צדקתי בכיוונים פה. אז A עבר מ-0 ל-1, זה, ו-B היה שווה ל-1. זה לקח 61 פיקו סקנד. לעומת זאת, כש-B היה שווה... ש-A היה שווה ל-1, A היה שווה ל-1 ו-B עבר מ-0 ל-1, זה לקח... עשיתי משהו לא בסדר. אז כנראה שזה היה הפוך. לא נורא. אבל הכוונה צריכה להיות ברורה. בסדר? שימו לב רק מה אתם חושבים לקח הכי פחות זמן פה ומה לקח הכי הרבה זמן. לא, הראיתי לכם משהו לא נכון. בסדר. אוקיי. מה לקח הכי הרבה זמן ומה הכי פחות זמן פה? כן, זה בטוח. תראו, ברור כמעט לגמרי שהכי פחות זמן זה כשפתחנו את זה ואת זה ביחד. כי אם שמנו פה 2 ו-2, נכון, בגדלים שלהם, כשפתחנו אותם ביחד הגענו לבסט קייס שדרך שני הטרנזיסטורים האלה אנחנו טוענים את המוצא. בעצם ה-R equivalent שלנו הוא חצי מה-R מינימום במקרה הזה. זה ה-best case. וזה נתן לנו באמת את הזמן הכי קצר. מה לקח לנו הכי הרבה זמן? אוקיי? זה היה דווקא כשרק אחד מהם נפתח, אבל שהאחד מהם צריך גם לטעון את זה. זה לקח לנו הכי הרבה זמן, את ה-81. אוקיי? מה שבטוח שיש לנו הבדל בפאטרנים שונים באינפוט. ואיך אנחנו יכולים לתת השערה של מה זה. ובשביל זה יש לנו איזושהי השערה שנקראת Elmore Delay, שאני מלמד אתכם את זה בצורה נורא פשוטה עכשיו. אגב, זה, כל מה שאני מלמד פה, זה גם נכון להשערה של, לשיערוך הקוטב הראשון באנלוגים.
אוקיי? באנלוגים אתם תמיד צריכים למצוא איזשהו RC של כל מיני מעגלים. אם תעשו קורסים יותר מתקדמים קצת באנלוגים, אתם תלמדו לעשות את זה, יכול להיות שזה לא יראה לכם בדיוק אותו דבר, אבל זה אותו עיקרון. ומה שאנחנו עושים פה זה Elmore Delay. אז יש לנו בעצם איזשהו סולם של מעגלי RC. עד היום היינו עושים להם Lumping. היינו באים, אומרים, כל זה זה R ו-C 1. נכון? ואז היה פשוט, התשובה זה 0.69 RC, והטאו שלנו שווה ל-RC, נכון? זה היה קל. אבל אנחנו רואים פה שיש חשיבות לקבלים הפנימיים האלה. ושימו לב, איך אנחנו אז יכולים לתת השערה של מה הקוטב הדומיננטי, שזה בערך הטאו שלנו. אוקיי? אז הדרך היא כזאת. אנחנו מסתכלים על כל אחד מהקבלים האלה בנפרד, ורואים איזה נגדים הזרם צריך לעבור לדרכם. אז למשל, במקרה הזה, כדי לעבור מ-V-in ל-V-out, יש לנו שלושה קבלים, זה שלוש בריכות בדרך שהתמלאו לפני שהכל יהיה מלא. בסדר? אז אנחנו מתחילים, C1. מה, איזה R רלוונטי אליו? רק R1. C2, איזה R רלוונטי אליו? R1 ועוד R2. C3, איזה נגדים רלוונטיים אליו? R1 ועוד R2 ועוד R3. אוקיי? איך זה לעומת לפני כן, מה אמרנו? אמרנו פשוט C3 נניח, כפול R1 ועוד R2 ועוד R3. זה היה מה שחשבנו לפני כן, בלי להתחשב בסים האמצעיים. אוקיי? או C1, לא משנה, אחד מהסים האלה. זה הרבה יותר גדול. מה זה עוד מראה לנו? שככל שנוסיף עוד ועוד קבלים כאלה, עוד ועוד טרנזיסטורים בטור, מה יקרה ל-TPD? יצמח, יגדל בהרבה. הרבה יותר מבצורה לינארית, כמו שחשבתי. אוקיי? בעצם, בהסתכלות, כאילו, אפשר להסתכל על זה גם אם כולם אותו גודל ויש להם את אותו R-equivalent, צחקו ששם קצת עם מה שזה, יוצא לכם כזה דבר. וזה אומר שב-worst case, אם אנחנו עושים פלוט כזה של פאנין, פאנין לעומת TPD, מה אנחנו רואים? עלייה ריבועית. אוקיי? בעצם ראינו כבר את הגרף הזה לפני כן. אז למה הגרף הזה גדל? כי אם אנחנו לוקחים פאנין שווה 1 ויש לנו NMOS 1 וקבל 1 שצריך להיפרק, אז זה נורא קל. זה C כפול R equivalent, אוקיי? אם לוקחים שניים, מה עשיתי עכשיו? אם לוקחים שניים כאלה, בסדר? C, C, R, R, אז מה אנחנו צריכים עכשיו? C כפול R הזה, ועוד C כפול שני R, נכון? זה כבר יותר מפי שתיים יותר גדול משני RC. זה כבר שלושה RC. חשבנו שזה יהיה פי 2, אבל זה פי 3. וכן הלאה, אם נוסיף יותר ויותר פאנין זה גדל. ולכן המסקנה שלנו היא בסופו של דבר שסימוס פאנין פחות מ-4. קטן שווה, וכמה שהפאנין יותר קטן יותר טוב. בסדר? אז בואו נראה. זה רק בטור, נכון? בטור, בטור. אבל תמיד יש לך משהו בטור ומשהו במקביל, נכון? אם זה היה לפימוס, אם זה היה עוד יותר גרוע, כי ה-R equivalent שלהם יותר גרוע. אבל במקביל נשאר אותו דבר מבחינתנו. במקביל נשאר אותו דבר מבחינתך. זה קצת יותר גדל, כי אנחנו בסייזינג, אם אתה תראה, הקיבול המוצא שלך הוא יהיה יותר גדול גם לאלה שבטור. אבל הוא פחות מושפע. כן. נכון. בנור זה הפוך, וזה יותר גרוע. למה? כי בנור זה פימוסים שהם בטור. אוקיי? ויכול להיות שתעשה שער שהוא לא נור ולא ננד, אלא איזשהו שילוב, כמו שעשינו בתחילת השיעור, איזה משהו כזה נניח, בסדר? אז תגיד, יש רק שלושה בטור פה, אז זה לא כזה נורא. אבל זה יהיה קומפנסציה ויהיה את אותו סגנון של דבר למטה, ולכן שניהם יהיו יותר גרועים. אז בסך הכל ה-TPD הממוצע, שזה TPLH פלוס TPHL חלקי 2, כנראה יהיה גרוע באותה מידה אם לא יותר. אוקיי? אז מה שכדאי לעשות זה לשמוע על פאנין נמוך. זה המסקנה הכי גדולה פה. וזה מגבלה הכי גדולה של סימוס, שימו לב. בינתיים כל מה שדיברנו על סימוס היה מצוין. עכשיו מצאנו מגבלה, פאנין זה מגבלה.
מה היה הפאנאוט של סימוס? לא שמעתי. אין סוף, נכון? כי לא משנה כמה קיבול אני אוסיף במוצא, זה לא משפיע על הפונקציונליות שלי. ה-VTC שלי לא משתנה, נכון? בסוף הוא יגיע ל-1 או ל-0, זה ייקח יותר זמן. אבל בסופו של דבר אין מגבלת פאנאוט תיאורטית. אבל פאנין יש פה מגבלה גדולה. אוקיי? אז השאלה היא, מה אנחנו יכולים לעשות? אז הדבר הטריוויאלי, כמו שאמרנו בעצם בשיעור שעבר, מה היה הדבר הטריוויאלי לעשות? יש לנו הרבה R בתוך הביטוי, אז מה כדאי לעשות? לעשות W גדול, ואז R נהיה קטן, נכון? אבל זה גורם לבעיה להיות של מישהו אחר, וזה מוסיף הרבה קיבולים פנימיים, וזה תופס שטח וכו' וכו', אז זה לאו דווקא טוב. אז אולי נמצא פתרונות אחרים, ואנחנו נדבר בעצם בשעה הבאה, או אולי זה רק יהיה בשבוע הבא, על מה הפתרון האולטימטיבי לזה. אבל כבר נדבר על איזשהו פתרון נורא מעניין. אז שימו לב, באלמור דילי, אז בואו נכתוב את האלמור דילי של הדבר הזה. בסדר? אז אמרנו, C1 כפול R1, נכון? C1, מה הוא היה צריך? רק להיפרק דרך פה. C2 כפול R1 ועוד R2, נכון? מה היה צריך להיות דרך שניהם? וזה נגיד CL כפול R1 ועוד R2 ועוד RN. שימו לב שמי מופיע מבחינת ה-R'ים הכי הרבה פעמים? R1. זאת אומרת, כל אחד מהקבלים האלה היה חייב לעבור דרך הטרנזיסטור הזה. כמה היו צריכים לעבור דרך הטרנזיסטור הזה? רק אחד. אז אפשר לעשות שזה יהיה, לא יודע, 10W מין חלקי L מין, וזה יהיה 1W מין חלקי L מין. ואז אנחנו מגיעים לאיזשהו מצב שכל הביטוי הזה הוא לא רע. אז אני יכול לעשות מה שנקרא progressive sizing. זה פתרון אפשרי, הוא לא פתרון יפה והוא לא כל כך קביל, אבל הוא פתרון מעניין ואפשר לחשב את ההשפעה שלו. אז אני יכול לעשות את זה מאוד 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 גדול, בסדר? רחב. כדי שהוא ישפיע כמה שפחות, כי הוא נכנס לתוך, הוא צריך לפרוק את כל הקבלים האלה. לעומת זאת, זה רק צריך לפרוק את זה, אז אני יכול לעשות אותו בגודל יותר קטן. ואז אני אשאף יותר ויותר לכיוון האינברטר המינימלי. אז תראי, את צריכה לפתור את ה... זה טאו, נכון? טאו שווה לדבר הזה, ובסופו של דבר טיפי... HL שווה 0.69 כפול הטאו הזה. זה מה שהאלמור דילי מצא לנו, זה מצא לנו את הטאו. אוקיי? אז תראי, R1, R2, R3 הם נכנסים לתוך הנוסחה הזאת. אבל R1 הופיע פה 1, 2, N פעמים. אז אם אני אעשה אותו מאוד קטן על ידי לשים W גדול, אז הוא פחות ישפיע. לעומת זאת, RN הופיע פה פעם אחת. אז הוא קצת פחות ישפיע. אני יכול להגיד לכם שזה לא בדיוק נכון, כי מי הקיבול הכי גדול מכל אלה? CL. כל הקיבולים האלה הם פחות או יותר אותו דבר, הם לא כאלה גדולים, הם רק ה-C דיפוזיה פחות או יותר, לפעמים אלמור משפיע, לפעמים מילר משפיע, לא משפיע. זה כולל גם את הקיבולים של החבר'ה האלה, נכון? זאת אומרת, ככל שאני אשים יותר פימוסים, גם ה-CL יגדל. אז MN הוא כן חשוב. אבל נניח האלה שבאמצע אולי הם קצת פחות חשובים, אפשר לעשות פה בעיית אופטימיזציה, לעשות תואר שלם על זה וכבר עשו. זה לא משהו שאני המצאתי עכשיו. בסדר? אבל זה אופציה אחת איך להתעסק עם דבר כזה. אופציה מעניינת. בסדר? שאלות לגבי זה? אז זה אופציה, אפשר לעשות, להוריד בסביבות ה-20% את ה-TPD. האם זה טוב? זה לא כזה להיט. יש פה משהו אחר שהרבה יותר נכון מבחינת דיזיין לעשות, וזה כדאי לעשות. בכל מקרה כדאי לעשות את זה. אוקיי? ואף אחד בתעשייה לא יחשוב על זה, ואני לא בטוח שהכלים האוטומטיים חושבים על זה בדרך כלל, וכדאי לשים לב לזה, כי אתם יכולים לנצח הרבה פה. אוקיי, אז שימו לב, לא כל המסלולים הלוגיים הם אותו דבר. מה זאת אומרת? נניח שיש לי פה איזשהו שער AND, או NAND או משהו כזה. בסדר? איפשהו. ויש לו כניסה A וכניסה B. ובסופו של דבר, ה-TPD שלי נגמר פה, נכון? זה בסוף השרשרת הלוגית. ואני מסתכל על מה קורה לפני. אז פה זה עבר דרך איזושהי לוגיקה שכרגע אני מצייר אותה בתור מלא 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 נגדים. ולעומת זאת פה זה עבר דרך, לא נגדים, מהפכים, כן? זה עבר דרך מהפך אחד.
כנראה שזה לקח T זמן. וזה לקח T קטן זמן. נכון? אז ברור לנו שהמסלול הזה, המסלול הזה והמסלול הזה, הם לא בעלי אותו משקל, אותו משקל. מי מגביל לנו? מי הצוואר בקבוק שלנו? ברור שהוא העליון, ולכן אנחנו קוראים לו מסלול קריטי. זה משהו שתשמעו הרבה פעמים. הרבה פעמים זה כמו, לא יודע, רמזור או כל מיני דברים כאלה, שמלא צמתים נכנסים בסוף, מגיעים לרמזור אחד, אנחנו צריכים שהרמזור יתחלף כשהמסלול שלקח הכי הרבה זמן יגיע. שכולם ימתינו ורק הוא יגיע ואז נשחרר. משהו בסגנון הזה. מה? אם אתה לא משתמש בו הרבה, אז לא במי? זה, תכף תגיד לי את זה עוד פעם, ואתה צודק ב-100%. תכף תגיד לי את זה. אבל נתתי דוגמה אחרת כרגע, אוקיי? שאני יודע שאם שניהם יצאו באותו זמן, רץ בעל מפה ורץ אחר בעל לפה, אוקיי? אבל את הדלת הזאת נפתח רק שהרץ הכי איתי יגיע, אז מי כדאי שיהיה יותר מהיר? מי כדאי לשים אותו בתגובה יותר מהירה? את A, נכון? אוקיי. ובאמת נעשה לפעמים סייזינג כאלה לפי המסלול הקריטי. אז בואו נראה, ניקח את שתי הדוגמאות האלה שיש לנו פה. אז אנחנו מה יודעים? אנחנו יודעים שבמקרה כזה, שיש לנו פה אחד, פה אחד, וזה הולך להיות 0 ל-1, אז כבר לפני, במצב הלפני ההתחלה, T קטן מ-0, בסדר? זה וזה היו שניהם פתוחים, ולכן מה מתחים פה? VDD מינוס VT. VDD מינוס VT. בסדר? עכשיו, כשאני עושה 0 ל-1, מה הולך לקרות? אני צריך לפרוק את זה ואת זה, ורק אחרי שאני פורק את זה גם כן, נגמר לי ה-TPD. לעומת זאת, בצד הזה, אוקיי? זה וזה היו 1 הרבה זמן, אז מה המתח פה? 0. מה המתח פה? 0, כי הם נפרקו לפני הזמן, אוקיי? לפני שהמסלול הקריטי הגיע, ואז המסלול הקריטי הגיע, מה צריך להיפרק? רק זה. זאת אומרת, במקרה הקודם שלנו, שהיה לנו את הרבה מהפכים האלה, לאן כדאי לחבר אותם? ל-M3. ואת שני הקטנים האלה, כדאי לחבר ל-M2 ו-M1. בסדר? ואז אנחנו יכולים להרוויח לפחות את ההפרש זמן בין זה לזה. ועכשיו אני חוזר למה ש... איך קוראים לך שמה? שאתה אמרת, איך קוראים לך? מה שרועי אמר. יש הרבה פעמים... לא רועי? אורי, מה שאורי אמר. יש הרבה פעמים שיש לנו סיגנלים שהם לא משתנים. סתם דוגמה, אתם מחברים USB למחשב. בסדר? לפני שחיברתם את ה-USB, היה איזושהי לוגיקה שזיהתה שאין USB, ואומרת, תשמע, אפס. אין פה USB. כל הקונטרולים וזה של USB מחלחלים בתוך המערכת, וזה מנותק. יום יבוא, תבואו, תחברו USB, זה יעשה את הפעולות שלו, ועכשיו יהיה שם אחד, וכל זה יחלחל. אוקיי? כל מיני דברים שהם די DC, הם די קבועים. אז שווה לחבר את הקבועים באמת פה במקומות האלה, כי הם לא משתנים הרבה. קלוק לעומת זאת, שנגיד עולה ויורד כל מסלול, איפה כדאי לחבר אותו? פה, בבחורצ'יק הזה. כמה שיותר קרוב למוצא. אז המעין המסקנה של כל מה שאמרתי עכשיו, זה שאת המסלול הקריטי כדאי לשים קרוב למוצא. אוקיי? כי אם הייתי עושה את הדבר הזה על הפול-אפ, זה היה בדיוק בטרנזיסטור התחתון ולא בעליון. שאלות לגבי זה? זה עוד איזשהו טריק לשפר את המצב שלנו בפאנין. כל מה שאנחנו מדברים עכשיו זה טיפול בפאנין גבוה. שאלות? אוקיי, הדבר האחרון שאני אראה לכם עכשיו, וזה מאוד נכון למה שנלמד בהמשך, אוקיי, זה שינוי של האינפוטים. וזה דומה למשהו שכבר הזכרתם לי. אז שימו לב, לא שינוי של האינפוטים, logic restructuring, שינוי של הלוגיקה. אז למשל, נניח יש לנו דיקודר. מי זוכר מה זה דיקודר? מה? איך? פענח, בסדר? מה זה אומר? נכון. נכון. בעצם דיקודר, ואני בכוונה דחפתי את זה פה להזכיר לכם, זה משהו שמקבל N כניסות, שזה בעצם קידוד בינארי של איזשהו קידוד בינארי כלשהו, בינארי של N ביטים, ויש לו כמה ביטים במוצא?
2 בחזקת n ביטים, ואם אני נגיד אומר ביט 0, אני אומר 0 פה, אז ביט 0 נדלק, הוא מקבל 1, כל השאר אפסים. יכול להיות גם הפוך. כי אני אומר ביט משהו אחר, אז הוא ידלק. רק איפה משתמשים בזה למשל? למשל במערכי זיכרון, אם אני שם פה מערך זיכרון של שורות על גבי עמודות, ואני רוצה לגשת רק לשורה הזאת, אז אני באמת מכניס לדיקודר את הכתובת של השורה הזאת, זה נדלק, כל השאר נכבים, ואני ניגש אליו. משהו שמשתמשים בו המון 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 בהמשך, אנחנו נדבר על זה במבוא ל-VLSI, ניקח את הבעיה הזאת ונתכנן אותה מימין ומשמאל. בסדר? מה הפונקציה הבינארית של דיקודר כזה? למשל של 8 כניסות. איך אני מייצר אחד מהמוצאים האלה? הרי לכל מוצא צריך להיות פונקציה אחת. מה? להכפיל זה מאוד נכון. מה להכפיל? למשל, שורה 0. יפה. אז למשל, out 0, נגיד f של row 0, הוא שווה ל-a גג, b גג, c גג, כפול f גג או whatever יצא פה. בסדר? וכל אחד אחר אני מקודד אותו פשוט. לכל אחד מהם יש משהו שונה. אוקיי? למשל הדבר הזה, אם אני עושה לו דמורגן, זה A ועוד B ועוד C, טה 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 ועוד F, כל זה גג. כלומר, מה איזה שער זה? פשוט נור עם מלא כניסות. A, B, C, D. נכון? סבבה. מעולה. אז אנחנו יכולים לממש את הדבר הזה בהרבה דרכים. אנחנו יכולים לקחת את הנור הזה עם 8 כניסות או כמה שהיה לנו, ואמרנו הרגע שאסור לנו לעשות את זה בסימוס. ה-TPD של זה הוא נוראי, הוא לא מתנהג טוב, זה סתם תופס, אני אעשה upsizing נוראי, שהוא לא משפר לי הרבה את הזמן, לא טוב. אז אני יכול לעשות את זה למשל ככה, זה וזה נותנים לי אותו ביטוי. וככה צמצמתי את כל הכניסות שלי, יש לי שתי דרגות, אבל לכל דרגה יש פחות מהארבע, מספר המזל הזה, ארבע. ויש לי כמה שפחות כניסות. שאלה מאוד טובה, וזה יהיה לנו בערך שעה לדבר על זה, נתחיל את זה היום. אז השאלה היא מה הטרייד-אוף. אז עכשיו נתתי לכם כאילו רמז להבא, וזה הדרך שנטפל בפענין. אוקיי? ויש לנו כל מיני טרייד-אופים ואנחנו נחשוב על זה. אבל זה בהחלט אופציה. ואם אמרנו כחוק הרגע שאסור סימוס בפאנין מעל 4, אז ברור לנו שזה לא טוב. ולכן זאת אחת האופציות. אם אני נותן לכם במבחן מה עושים, תכתבי לי, עושים ככה, ואני אנסה לבדוק אם באמת זה שווה לזה, ואז אני אגיד לך שזה בסדר. אוקיי? זה מוביל אותנו בעצם לנושא האחרון בסימוס פשוט, לפני שאנחנו עוברים למה שנקרא logical effort. שזה נושא מאוד נחמד, אוקיי? וזה משהו שלא קיים כנראה בשנים קודמות, דיברתי על זה קצת בסמסטר שעבר, אבל באמת כמעט ולא קיים, וראיתי שלא מקבלים את זה בשום מקום באוניברסיטה, אז החלטתי שחייבים ללמד את זה פה. וזה סימוס לא סטנדרטי, אז אמרתי לכם בתחילת השיעור שאתם יודעים לבנות כל שער באמצעות סימוס, אבל יש כמה סוגים של שערים שלאו דווקא אתם יודעים לבנות, ולכן אני רוצה להראות לכם את דרך הסימוסית, זה לא סימוס טהור לפי מה שאמרתי לך עם הפול אפ והפול דאון, זה קצת שונה, אבל זה נותן לנו לממש דברים שהם לא פונקציה F של A, B, C, D, E. בסדר? אז נתחיל במשהו שנקרא טרי-סטייט. מי זוכר מה זה טרי-סטייט? זה שלוש כניסות, אבל למה שלוש כניסות? נכון, אחד מהם הוא disable enable. אוקיי? למה אנחנו צריכים בכלל טרי-סטייט? למה במבוא למחשבים או איפה שלמדתם את זה, למה היה לכם כזה דבר? לא יהיה התנגשות, נכון. בואו נניח שאני לוקח פה שני אינברטרים. רגע. סבבה. אני לוקח עכשיו שני אינברטרים, אני מכניס לזה 0, ולזה אני מכניס 1. בסדר? ואת המוצאים שלהם אני קושר ביחד. מה אני מקבל במוצא? אז שימו לב, זה פתוח וזה סגור, נכון? וזה סגור וזה פתוח. אז אני מקבל קודם כל זרם שהולך ככה, שזה איזה סוג של זרם זה? סטטי מאוד מאוד חזק, כי זה ממש און וזה ממש און.
אוקיי? שזה בזבוז הספק. וגם מה ה-V-out? נניח אם הם אותו החוזק, אז זה בערך שווה ל-VDD חלקי 2. שזה בטח לא 1 ולא 0. זאת אומרת, אסור לעשות דבר כזה. אז מה אם אני רוצה באמת לחבר בס כזה? שיש לי מלא מלא דברים שהם מדברים אחד עם השני דרך איזושהי מערכת קשר כזו או אחרת. זה דבר שקיים כל הזמן בתוך כל מיני מערכות דיגיטליות, זה בסים. אז מה אני צריך לעשות בשביל זה? אני צריך לנתק איכשהו את המוצא. אם אני לא רוצה שאחד מהם יפעל, אז מה אני רוצה שהוא יראה לעולם? היי זד. מצב של היי זד, זה אומר שאני מסתכל פנימה לתוך הגייט הזה, אני רואה התנגדות גבוהה. בסימוס סטנדרטי, אני מסתכל פה, אני רואה איזה התנגדות. מה זה נתק? גבוהה. אבל כשאני מסתכל למעלה, אני רואה התנגדות נמוכה. בסדר? אז זה לא טוב. אז אני צריך לעשות משהו אחר כדי לאפשר את המצב. בסדר? בבאס הזה אתם רואים שהרבה פעמים עושים ככה שיש אינפוט ואוטפוט על הבאס. אבל לא נדבר על זה עכשיו. סתם היה כדי לתת לכם פעם אחת לראות את זה. אוקיי, אז איך נממש טרי-סטייט כזה? בסדר? אז קודם כל, זה, אנחנו צריכים פה שתי כניסות. כניסה A, נגיד, ואם זה מהפך, אז אנחנו מקבלים A גג במוצא, או אם זה באפר, אני מקבל את A במוצא. בסדר? שני הדברים קבילים, אבל אני צריך עוד כניסה שאני קורא לו enable, ואני יודע ש-enable שווה ל-0, השאר הוא, לא, הוא disabled, ואז אני מקבל high z במוצא. כש-a שווה ל-1, במקרה הזה אני מקבל 0, כש-enable שווה 1, אז אני מקבל, אם זה buffer, אני מקבל a נותן a, אם זה inverter, אז a נותן a gag. בסדר? זה מה שאני רוצה לעשות. אז איך אני עושה את זה? בסדר? זה שיטה סימוסית תהורה לעשות את זה, שהיא מאוד מעניינת. אז בואו נראה מה קורה פה. אוקיי, יש לי כאן שער ננד ושער נור. בסדר? אם אני מכניס enable שווה 1, זאת אומרת, זה שווה 1, זה שווה ל-0. אז זה כבר לא משפיע, למה הגייט הזה הפך? למהפך. אם אני מכניס אחד לתוך אחד מה, זה של NAND 2, הוא הופך להיות מהפך. זאת אומרת, מה אני מקבל פה? IN GAG. אוקיי? לנור גם כן הכנסתי GROUND, אז הוא לא משפיע, ומה אני מקבל פה? IN GAG. זוכרים את הטריק הזה של איך להפוך NAND ונור לננות? אפשר גם לקשור אותם ביחד, זה אותו דבר. בסדר? ולכן, אם הכניסה למהפך סטנדרטי זה IN GAG, זה מהפך סטנדרטי, הגייטים האלה הם מקוצרים וירטואלית, נכון? אז מה אני מקבל ב-OUT? IN. זאת אומרת, אם אני לוקח את שני המצבים האלה ש-Enable שווה 1, IN שווה 0. בסדר? אני מקבל 0, ו-IN שווה 1 אני מקבל 1. בואו נראה את זה עוד פעם. IN שווה 0. בסדר? אז אני מקבל פה 1. מה המצב של זה? הפולה בנתק, אוקיי, אין שווה 1, אני מקבל פה 0, הפולה רוצה לתת 1, נכון? וכאן להפך, אני נותן פה 0, אז אין שווה 1, מה אני מקבל פה? 0 ופה x, בסדר? אז זה מסתדר לנו, פולה ופול דאון מסתדרים ביחד. אוקיי, מה המצב השונה, השני? המצב השני, אני מוחק את זה, ועכשיו אני נותן פה enable שווה 0. אם enable שווה 0, מה יש לי פה? 0 נכנס ל-N זה 0, מתהפך זה 1. 1, מה גורם לדבר הזה להיות? זה off, נכון? אם אני שם פה, שמתי פה enable שווה 0, אז זה שווה 1. 1 גורם ל-0, זה גורם לזה להיות ב-off. ועכשיו, לא משנה מה קורה, כל עוד הכנסתי פה 0, מה אני מקבל ב-Y? בסדר? ראיתם איך אפשר לממש את הדבר המוזר הזה, ההייזד הזה? חמוד, לא? כן. כן, זה התנגדות גבוהה. אתה מסתכל לתוך צ'אנל שלא קיים, זאת אומרת, טרנזיסטור, כן? אני מסתכל לכאן, אוקיי?
פה יש לי 0, וזה NMOS, N פלוס, N פלוס. מה אני רואה? אני רואה פה חומר לא מוליך, נכון? איזה התנגדות יש לי? אני אשים פה V שווה 100. אני אקבל זרם אפסי. זאת אומרת, ה-R שלי שווה? גבוה. זה התנגדות גבוהה. לעומת זאת, אם יש לי פה צ'אנל, אני אשים פה V שווה 100, מה אני אקבל פה? הרבה זרם. ה-Enable גורם לזה, לא זה גורם ל-Enable. ה-Enable פשוט, אם שמתי Enable ב-0, קיבלתי שגם זה וגם זה מנותקים. אם שמתי Enable שווה ל-1, בעצם קיבלתי מהפך רגיל. בסדר? בואו נראה את השקף הבא, זה מימוש קצת אחר של זה, אולי הוא יותר פשוט להבין. נכון, 8 טרנזיסטורים לטרייסטייט הזה. הרבה. אז תראו, פה אני יכול לעשות אותו עם 4 בלבד. מה עשיתי פה? שמתי פה, האמת היא זה לא בדיוק 4, זה גם 6, אם יש לי enable ו-enable gag, אבל נניח שאת את המהפך שבחוץ, שהופך לי את ה... יש לי פה enable ו-enable gag. שימו לב, ה-enable gag הזה הוא לא חייב להיות מקומי, אני יכול לקחת אותו ולהביא אותו למלא שערים. אז לא תמיד שאני סופר את מספר האלה, אני צריך להסתכל על כמה עלה לי להפוך. השני טרנזיסטורים האלה אולי מתחלקים במלא שערים שמשתמשים בזה. בסדר? אבל פה באמת אני יכול להוריד עכשיו את הדבר הזה. אז בואו נראה מה קורה. קודם כל, כשאני מכניס enable שווה 0, בסדר? אז זה מה קורה לו? נתק, enable gag שווה 1, ואז זה נתק. ומה אני מקבל בחוץ? שני הכיוונים אני רואה. זאת אומרת, enable שווה 0, מה אני מקבל בחוץ? זה מצוין. זה כבר עובד, אז בואו נסתכל רק על מה קורה כש-enable שווה 1. זה ב-1, אוקיי? מה קורה כשאני שם פה in שווה 1? מה אני מקבל בחוץ? הפול דאון רוצה לתת 0, אז enable שווה 1, 1, 0. אוקיי? אם אני שם פה 0, מה הפול דאון רוצה לתת? x, נכון? או z. בסדר? לעומת זאת הפול-אפ, אם אני שם enable ב, זה ב-0 עכשיו, שם in שווה 0, מה אני מקבל פה? 1. ואם אני שם in ב-1, מה קורה פה? אני מקבל z. זאת אומרת ביחד 1-0, מה קיבלתי בעצם? טרי-סטייט אבל inverter. קיבלתי טרי-סטייט גג וזה גם בסדר. ועלה לי 4 טרנזיסטורים פלוס ה... enable הזה, שיכול להיות שאני משתמש בו במלא מקומות. את זה הבנת יותר טוב? השני עושה את אותו דבר, כן? ה-X זה ה-Z. כן, זה ה-Z. זה ה-Z, ה-Z. הכוונה שלי שהוא לא משפיע, אבל כן, זה ה-Z. בסדר, שאלות לגבי הטרי-סטייטים? בואו ננסה לממש מוקס באמצעות טרי-סטייטים. אוקיי? מישהו יכול להגיד לי איך מממשים מוקס באמצעות טרי-סטייטים? מה זה מוקס? אוקיי, אולי? נכון, מוקס או מולטיפלקסר זה בורר. הוא מקבל כמה וכמה כניסות, יש לו קו בקרה שאומר לו איזה כניסה צריכה לעבור. כל שאר הכניסות לא עוברות. זה די כמו, לא יודע מה, מספר מסלולים של רכבת, אוקיי? שבסופו של דבר רק אחד מהם צריך לעבור למוצא כדי שלא יהיה, כדי לחבר כמה מסלולי רכבת לאחד. בעצם משם בא כל הרעיון של מוקס. אז באמת ככה אנחנו, אפשר לסמן מוקס, ופעמים שמים אותו ככה. יש לנו איזשהו סלקט, אוקיי? ואם יש לו כניסות, אז אם זה כניסה 0 וזה כניסה 1, כשסלקט שווה ל-0 זה עובר חוצה, כשסלקט שווה 1 זה עובר חוצה. אז עם טרי-סטייטים נורא קל לי לממש את זה. אגב, זה מימוש בקוד של פעולת if. אם אתם תכתבו ב-Verilog או VHDL if, זה ישר הופך את זה למוקס. אוקיי? ומוקס זה נורא חשוב בעיקר עם פאנינג גבוה, נורא קשה לעשות אותו בסימוס עם פאנינג גבוה, ולכן מוקס אנחנו נראה בהמשך לא מממשים בדרך כלל באמצעות סימוס. אז איך אני יכול לממש כזה דבר עם טרי-סטייט? כי זה פתרון לא רע. נכון. אני שם איזשהו טרי-סטייט, זה enable נניח, זה enable gag, זה
זה כאילו כניסה 1, זה כניסה 0. אוקיי? נחבר אותם ביחד וקיבלתי מוקס. זה נקרא לו סליחה. נגיד זה S וזה S גם כמו מיני. בסדר? ככה ייצרתי באופן נורא פשוט מוקס. בסדר? שאלות? אני ממשיך אז לנושא הבא. והנושא הבא זה סגנון אחר, לא קשור לטרי-סטייט עכשיו, אבל גם כן זה שער סגנון סימוסי, שפשוט אני לא יודע איפה עוד תראו את זה באוניברסיטה, ולכן חשוב לי לדבר על זה. זה נקרא שמיט טריגר. אוקיי? ושמיט טריגר זה סוג של שער, שאתם תראו שאנחנו ממשים אותו כמו סימוס בערך רגיל, הוא אמור לנקות רעש. בעצם אני רוצה ליצור שער שיש לו ספי רעש שהם גדולים מ-VDD חלקי 2 או משהו כזה. שזה אמרנו שזה בלתי אפשרי, כי הסימוס האידיאלי יש לו VDD חלקי 2. אז נסתבר שיש דרך לעשות את זה, והדרך הזאת היא לשנות את VM. אוקיי? אם אני יודע לקחת את ה-VM שלי ולשנות אותו, אני יכול לנקות רעש. מה זאת אומרת? אני בא ולוקח סיגנל נורא רועש, הוא עולה ויורד, ואני לא רוצה שהוא יעלה וירד, לא רוצה שיהיו גליצ'ים וכאלה, אבל אולי סיגנל הזה לוקח לו זמן להתייצב או לא יודע מה. בסדר? אז מה שאני יכול להגיד, אני אומר, בהתחלה ה-VM שלי הוא גבוה, זה ה-VM שלי בהתחלה. זאת אומרת, הסיגנל עולה, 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 מתי המוצא מתהפך? רק בנקודה הזאת. האמת היא פה הם מראים באפר, אז מתי הסיגנל במוצא עולה? רק בנקודה הזאת. אוקיי? אבל ברגע שהוא עלה, VM כאן ירד, הוא השתנה, הוא נהיה VM יותר נמוך. ואז למרות שהסיגנל הזה רוקד פה, כל עוד הוא לא עובר את ה-VM הנמוך הזה, הסיגנל נשאר יציב על אחד. הבנתם מה הכוונה של הדבר הזה? אז עוד פעם, הדבר הזה יש לו VM דינמי, יש לו היסטרזיס בעצם. אוקיי, ה-VTC שלו נראה ככה. אוקיי, יש לו V-in ו-V-out, ובמקום שיהיה לו VTC של באפר שנראה ככה, יש לו VTC היסטרזיס, אוקיי? שיש עליו קווים, תלוי לאיזה כיוון באתי, איפה ההיסטרזיס שלי יהיה. ואז, כשאני נמצא במצב ראשון, ה-VM שלי גבוה, אוקיי? אני צריך לעבור את ה-VM הזה כדי להפוך את השער. בסדר? אני הולך לפי ה-VTC הזה. הוא עולה, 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 הגיע לפה, יופי. עכשיו אני נמצא כבר על ההיסטרזיס הזה. זאת אומרת, למרות שאני יורד, אני יורד עדיין בתחום הזה. כל עוד אני לא יורד מתחת לנקודה הזאת, אני לא הופך חזרה לאפס. בואו נראה את זה בעוד כמה צורות. אז זה באמת הציור של ההיסטרזיס שהראיתי לפני. אוקיי? אם אני יודע לייצר VM כזה שהוא משתנה דינמית, כתלות באם עליתי עם האינפוט או ירדתי עם האינפוט, אז אני יצרתי איזשהו שמיט טריגר כזה. וזה דבר נורא טוב למעגלים רועשים. אני יודע לנקות היטב רעש. אוקיי? לא אמרתי את זה. אמרתי שזה המטרה שלי. תביא הם עכשיו נראה איך להזיז. יש אגב המון דרכים להזיז תביא הם, בסדר? יש עבודות דוקטורט שרק עליך לעשות שמיט טריגר יותר טוב. אבל שמיט טריגר סימוסי, יחסית פשוט להבין, זה הדבר הזה. אוקיי? כל מה שאנחנו רואים פה זה סימוס, נכון? עכשיו שימו לב, מה זה? נו, כולם ביחד, מקלה, מה זה? מהפך. זאת אומרת, אם זה V-in, מה יש לי פה? V-in גג. נכון? מה זה? מהפך. אז אם זה V-in, כי הנה, זה V-in גג, אז מה יש לי פה? V-in. זאת אומרת, V-out שווה ל-V-in. מה קורה? אבל יש לי פתאום, וזו פעם ראשונה שאנחנו רואים בקורס הזה, יש לי פידבק. יש לי משוב. שימו לב, המוצא פה מוכנס חזרה לתוך איזשהו שלב ביניים. אוקיי, נניח שהיה לי 0 בכניסה, אז היה לי 1 במוצא, והיה לי 0 במוצא השני, כאילו במוצא האמיתי. בסדר? ה-0 הזה הולך לפה ולפה. מה עם הטרנזיסטור הזה? מנותק. מה עם הטרנזיסטור הזה? מחובר. אוקיי? זאת אומרת, בעצם, סכמת התמורה שלי כרגע של המערכת זה כזה. שני פימוסים, בסדר? ואחד אנמוס. לבריאות. אם אני לוקח את ה-VTC של הדבר הזה, בוא, רגע.
אם אני לוקח את ה-VTC של הדבר הזה, בסדר? ונניח שזה היה ה-VTC של המהפך הרגיל הסטנדרטי, אז מה קרה עכשיו שהוספתי לו עוד PMOS במקביל? הוא כל הזמן, הוא זז שמאלה. בעצם עשיתי כזה דבר. זה המצב כרגע. אוקיי? עכשיו, מתי הדבר הזה מתי הוא ייכנס לנתק בעצם? זה מחזיק אפס. מתי הוא ייכנס לנתק? רק כשאנחנו נעבור את ה-VM של המהפך הזה, שהוא לא מושפע בכלל משני הטרנזיסטורים האלה. ואז פתאום זה יהפוך להיות ככה, וזה ינתק את זה. זאת אומרת, עד שאני לא מגיע לאיזשהו VM פה בנקודה הזאת, אני לא אנתק את הדבר הזה. אבל ברגע שהגעתי ל-VM הזה, מה קורה? זה עולה, אני מקבל פה אחד, זה נהיה אחד ואחד, אז זה נהיה נתק, וזה נהיה קצר, ואז אני מקבל מהפך שאיך נראה ה-VTC שלו? המהפך שה-VTC שלו נראה ככה. אוקיי? בעצם את הכחול הזה אני אף פעם לא מקבל בצורה זו או אחרת. מה קיבלתי? שמיט טריגר. אוקיי? אני לא אכנס איתכם עכשיו לאיך אני מחשב את כל העניינים, אבל בהחלט זה סתם תרגיל של השוואת טרנזיסטורים, וזה תרגיל שאפשר לתת. את העקומה הירוקה שלו, שאיפה שמת אחד? את מה? העקומה הירוקה. העקומה הירוקה זה אחרי שהיה אחד פה בחוץ. זה התקבל אחרי שזה נהיה נתק. אחרי שזה נהיה קצר, זה נהיה נתק, אוקיי? ואת האדום קיבלנו מזה וזה. זה הכחול מתי הוא לא קורה פעם? לא. זה תלוי פשוט במוצא של הדבר הזה. לא, אבל מה שסיירת עכשיו, זה שאתם פימוסים במקביל, כן, זה היה המצב הראשון, זה היה הכחול. אוקיי? בסדר? הבנתם את הקטע פה ששיחקנו קצת? חיזקנו את הפול-אפ במצב אחד, חיזקנו את הפול-דאון במצב השני, ובעצם היה קשה להפוך למצב הקודם. וזה מה שרצינו. זה רצינו בניקיון רעש, שנהיה כל הזמן עם האות הקבוע, ויהיה נורא קשה להפוך אותנו. וזה מה שעשינו. הוספנו פה עוד כוח לכיוון הרצוי. כן. זה? למה הייתי צריך אותו? בעצם הדרגה הראשונה פה זה המהפך הזה, זה ארבעת הטרנזיסטורים האלה. זה הדרגה הראשונה. את המהפך השני, הייתי צריך כדי לדאוג שיהיה פה אות יפה בלי היסטרזיס על המוצא. אוקיי? הוא נתן את הבלי היסטרזיס על המוצא. ההיסטרזיס נוצר מכל הדרגה הזאת. רק זה? לא, כי מה שהיית רואה במוצא, כאילו היית נותן פידבק לעוד כניסה. זאת אומרת, זה היה תורם למשהו שאתה הפעלת על הנקודה הזאת, שזה הכניסה שלך. הכניסה חייבת להיות בהתנגדות גבוהה. אחרת סימוס לא עובד. כל מה שאני מלמד בעצם בקורס לא עובד בכלל. בערך. זו תשובה קצת קשה, אני יכול לנסות להסביר לך בהפסקה אם אתה רוצה. בעיקרון, לכל הדבר הזה אני יכול להגיד לכם שמשחק עם KN ל-KP משנה לנו את איפה ההיסטרזיס הזה עובר. אוקיי? וזה תרגיל שאפשר לעשות ולשחק איתו. כן. סבב. אוקיי, אז אני נותן לך בעצם איזשהו שער. בוא ניקח שמיט טריגר מתהפך, בסדר? שלא נסתכל על באפר, נסתכל על מתהפך. יש לו, זה ההיסטרזיס שלו, בסדר? עם שתי VM'ים, VM פלוס ו-VM מינוס, אוקיי? עכשיו אני מכניס איזשהו אות.
אני מכניס איזשהו אות, יש לי פה את VM פלוס ופה את VM מינוס, בסדר? ואני אומר האות הולך ככה, בסדר? ואני רוצה לדעת מה המוצא. אני מצייר את המוצא בצבע אחר, אני מקווה שהדוגמה שלי טובה. אוקיי, אז בהתחלה מה המוצא שלי? יש לי 0 בכניסה, נכון? ואני מסתכל על VM פלוס, אז מה המוצא שלי? 1, נכון? עברתי את VM מינוס, אבל זה לא רלוונטי. הכניסה שלי הלכה לפה, עברתי את VM מינוס, הוא לא רלוונטי. הייתי צריך להמשיך, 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 עד לנקודה הזאת, עד שהמעגל הגיב. בסדר? זאת אומרת, בנקודה הזאת, כשעברתי את ה-VM כאן, אז המוצא שלי ירד ל-0. אבל עכשיו כבר עברתי לאינברט, ל-VTC הזה. אוקיי? מה? סתם, כי שמתי 0 בכניסה. הנה, זה היה F, זה הכניסה שלי. זה V-in. זה V-out. מה? לא, התחלתי עם V-in שווה ל-0, ואני מסתכל על הדבר הזה, ו-V-in שווה ל-0, אז זה מהפך, אז יש לי 0, יש לי 1 במוצא. בסדר? אז עכשיו, הרלוונטי לי זה V-m מינוס. אוקיי? אז כל הזמן הזה, מה קורה לאות המוצא? נשאר ב-0. פה הוא חצה את VM פלוס, האם זה משנה לו? לא, הוא נשאר ב-0. מתי זה משנה לו? רק בנקודה הזאת. אוקיי? עכשיו עוד פעם התהפכנו ואנחנו עם ה-VTC של VM פלוס. אז כל הזמן הזה, מה יהיה המוצא? יהיה 1. עד לנקודה בעצם הזאת שעוד פעם ירד ל-0. אז מאות נורא מכוער בכניסה קיבלנו אות נורא יפה במוצא. אוקיי? לעומת זאת, אם ה-VM הרגיל היה פה, היינו מקבלים פה כל מיני היפוכים. בסדר? סבבה. בקיצור, משחק עם KN ו-KP יכול לשנות את המיקום של ה-VTC. אני רק רוצה להראות לכם לשנייה, יש פה אופציה אחרת במוספטים לממש את הדבר הזה, הוא הרבה יותר מורכב, אבל הוא יכול להיות טוב לכל מיני דברים, אולי תראו את זה אי פעם, יכול להיות שאם לאיתמר יהיה זמן, הוא יעשה לכם תרגול על מהפך כזה, אני לא אכנס אליו יותר מדי, אבל בגדול חיבור נורא מוזר כזה שיש לי עוד פעם איזה סוג של משוב שהאוט מחובר לאיזשהו טרנזיסטור פה, יוצר VGS מינוס VT'ים כאלה שאני גם יוצר שני טריגר. אני מראה לכם את זה פה, אלא אם כן איתמר יעשה לכם תרגול הזה, אני לא אשאל על זה במבחן או משהו, אבל תדעו שיש עוד צורה של שני טריגר פופולרית. חוץ מזה אפשר לעשות את הדברים האלה עם מגברי שרת וכאלה, מעגל שנמצא בכל צ'יפ. עוד פעם, איך מממשים אותו? יש הרבה דרכים. שאלות לגבי שמיט טריגר וטרי סטייט לפני הפסקה. טוב, אז הפסקה של 10 דקות, 3:20 אני ממשיך.